קראתי איזושהי רצועה ועשיתי פיזיותרפיה, לא אמרתי לו, אני אלכסנדר, אני אנחה כיוונים. ידעתי שאני צריך לחזק פיזית את שרירי הברך, אבל כשעשיתי פיזיותרפיה, ידעתי לעשות אותה בצורה מאוד רגישה. וזה משהו שהפיזיותרפיסט שלך לא מכיר. אין לו מושג. הוא לא יודע... הוא יגיד לי פשוט לעשות את התרגילים ככה ולהרוס את כל מה שקורה שם לפעמים. אני באתי עם האלכסנדריות שלי, אמרתי, רגע, זה עובדים עם הגוף, אז אמור להיות שם לאנשים קשר עם הגוף של עצמם, למטפלים. קוראים לזה רפואה סינית מסורתית, אבל אין שום דבר מסורתי, צורה שבה מלמדים רפואה סינית במערב. לעומת זאת, אלכסנדר זה למידה מסורתית אמיתית. אתה מגיע לבן אדם, למורה, ויושבים אצלו פשוט שנים, יושב אצל המאסטר. מבחינתי המטרה היא להגיע לציבור רחב ולעזור לאנשים עם הקשר עם הגוף. איך יכול להיות שאתה לא רוצה להתחבר על הגוף שלך? הרבה אנשים שיצא לי לראות ולעבוד איתם, יש להם קושי מאוד מאוד גדול, ותסכולים ותירוצים ועניינים, וזה רק לא להתחבר לעצמי ולקחת אחריות על עצמי. היה עניין כזה שלא מלמדים את זה ברשת. חייב את המגע ידיים. אלכסנדר כתב ספרים. הוא לא רק הניח ידיים. הוא בעצמו הבין שיש מסרים שאפשר להעביר אותם גם בלי הידיים. הרבה מורים לאלכסנדר ואנשי אלכסנדר שמדברים שפה לא מובנת. אנשים לא מבינים מה אתה רוצה מהם. כשאתה אומר כיוונים. כן. אתה צריך לחשוב על הבן אדם שנמצא מולך, אז הוא יבין אותך. נכנס אליי בן אדם, כואב לו אגב כי הוא נפצע ברגל לפציעה קשה, איך אני יכול לא לתת לו אלכסנדר? אבל אין לי זמן, יש לי 5 דקות להשחיל שם איזה משהו במסדרון. אז אני עושה את זה. וזה גם לא אלכסנדר. מה שיעזור לבן אדם זה מה שחשוב. אני אומר לכל מורה שלמד 3 שנים או 4 שנים, יש לך מלא מה לתת. יש לך מלא מה לתת. הבן אדם שנכנס עכשיו מהרחוב, ואתה, יש ביניכם פער מאוד מאוד גדול. וזה אומר שיש לך מלא מה לתת. שלום יואב. שלום וברכה. טוב, הגענו פה אליך, לסטודיו, בתל אביב, כיכר רבין. ובאנו לשמוע קצת עליך, יש לך כיוון מיוחד, שמאוד עניין אותי, וגם הרבה מורים אחרים בשיטה. ואני אשמח שתספר קצת על עצמך, מאיפה הגעת לשיטה קצת, אצל מי למדת, ואז בהמשך מה הביא אותך באמת לכיוון המיוחד שאתה נמצא בו. בשמחה. אני במקור מגיע מאגף הספורט, מגיע מכדורסל. תיכון, וזה שיחקת? שיחקתי כדורסל. בתור ילד הייתי כדורסל. זה מה שעניין אותי, רק כדורסל. חלומות גדולים. וכמובן שכמו 99% מהילדים ששחקי כדורסל, זה לא נועד להיות קריירה. דבר שהבנתי אבל רק בגיל 18. ושמה במקום הזה, אני חושב שגם התפתחה איזו קואורדינציה וקשר מאוד מאוד חזק עם הגוף, אבל גם נשתל שמה נזרע שמה איזה זרע, דווקא מהתחום של חדרי כושר והתחום של עבודה עם משקולות ודברים כאלה שעניין אותי, כי למדתי בבויר, לא הבית ספר, היינו עושים אימוני אתלטיקה בבויר, אצל איש יקר בשם יורם מנחם, שהוא מאמן נבחרות ישראל. ואצלו אני זוכר שמשהו קרה שם, חדרי כושר, אין לי אפילו מושג לדעת מה קרה שם. ואז... משהו שלילי הכוונה? לא, לא, משהו טוב. משהו טוב קרה שם מבחינת ההתייחסות, משהו בנושא של החדרי כושר עניין אותי שם. אני לא ממש זוכר אפילו מה. אני רק בדיעבד הבנתי את זה, כי בערך 10 שנים קדימה, כשסיימתי צבא וסיימתי ללמוד מדעי המחשב, וישבתי בחברת הייטק באיזה קיוביקל, והייתי אומלל למדעי, ופשוט חיפשתי מפלט, חיפשתי לברוח משם, כי לא היה לי טוב. ואז הרעיון הזה פשוט צץ חזרה. ובדיעבד לכן הבנתי שמשהו קרה שם, כי זה הדבר שחזרתי אליו, ואז חזרתי, פשוט התפטרתי, הלכתי לעשות קורס מדריכי חדר כושר, ושם נפתח לי פשוט עולם. הייתי בן 25, משהו כזה, או באזור 25, 27, משהו כזה. שם נפתח לי עולם שלם של עבודה עם הגוף, ופתאום התחלתי
להיות מלא בהשתאות ובהערכה כלפי דברים כמו אנטומיה, ופתאום מצאתי את החנון הזה שבתוכי, בתחום הזה של הגוף. ואז פשוט צללתי פנימה. שלב ראשון, חדרי כושר, הבנתי שזה מיליון אנשים מגיעים אליי. קם 5 בבוקר, נוסע לפתח תקווה, גרתי ממש פה קרוב, ליד כיכר רבין, נוסע לפתח תקווה לאיזה חדר כושר של איזה, מתחת לאיזה חברת הייטק, לפתוח את המקום ב6 בבוקר, קלטתי שאני לא יודע מה להגיד לאנשים, אני לא יודע. ומגיעים מיליון אנשים לחדר כושר, המסות, ואני לא יודע מה להגיד להם, כואב להם הגב וזה, אני לא יודע מה להגיד להם. אז פשוט המשכתי ללמוד. לימודי יציבה, תרגלתי יוגה, עשיתי כל מיני דברים כאלה. כמובן ששיחקתי גם כדורסל ואז בשלב מסוים הגעתי לגלית. אישה כלשהי אמרה לי, לך אליה, היא מפסלת בגוף. אז הגעתי לגלית, גלית זייף, והתוודעתי לעולם של אלכסנדר, כמו כל בן אדם, שיעורים פרטיים. ושם נכנסתי. שם נכנסתי כבר עמוק לתוך העולם המיוחד הזה של השיטה הזו. וזה היה לפני, אני חושב, כן, אזור 20 שנה, אולי קצת פחות. משהו כזה. אז התחלת אצלה שיעורים פרטיים, עשית את זה תקופה ארוכה, ישר הבנת שאתה רוצה להתעסק בשיטה? עשיתי אצלה שיעורים כמה חודשים, והיא ככה באותו זמן בדיוק חככה בדעתה אם היא רוצה לפתוח כיתה או לא. ואני אמרתי, יאללה, אני בפנים. הייתי אז תל אביבי, ככה מדירה לדירה, חצי נווד כזה, פלורנטין, אני לא זוכר איפה גרתי אז. אבל זה היה תקופת שחרור כזו של, אוקיי, אני מוצא מה שאני אוהב ורוצה לעשות בחיים האלה. ויחד עם עוד 2 בנות. אני הייתי בקושי בן 30, 2 נשים מבוגרות ממני, משמעותית, למדו איתי ביחד. ויצאנו לדרך. ולמדנו. מה מצאת שם? אתה יודע להגיד מה הייתה הנקודה? זה היה מאוד ראשוני אז. בתקופה ההיא זה היה מאוד ראשוני. אצל גלית היו קבוצות. גלית הייתה מעבירה את האנשים הפרטיים לקבוצות. והיה לה סטודיו שהיה בערך פי 2 מהסטודיו הזה, בדיזינגוף בתל אביב, עם 2 מיטות פילאטיס, 2 רפורמרים וקדילק, שזה מין מיטת פילאטיס גדולה. והיא הייתה מלמדת האנשים פרטי, אלכסנדר פרטי, ולאט לאט מלמדת האנשים לעבוד על המכשירים, עם העקרונות, אותם עקרונות, וככה היא יכלה בעצם לייצר המשכיות לאנשים, ולקבל עוד פרטיים, ואנשים שכבר די, מספיק לא צריכים פרטי יותר, תעבדו בקבוצות, וככה בעצם האנשים שומרים או משמרים את העבודה שלהם עם הגוף, את השימוש שלהם עם הגוף, דרך הקבוצות האלה שהם היו באים 2 בשבוע. ואני הייתי הבן אדם שככה נמצא שם בשבילם. אני הייתי שני וחמישי, הייתי מקבל את האנשים, עובד עם האנשים. בתקופה ההיא חששתי לעבוד עם אנשים, הייתי ממש מתחיל, אבל הייתי מין כזה שוליה שבא ועושה, עובד עם האנשים ונותן מה שאני יודע לתת. וזה היה אחד מהשיעורים הכי חשובים, אני חושב שקיבלתי בחיים. מה? השלב הזה שבו התחושה שבה הרגשתי, שהרבה אנשים חולקים את זה בתחילת הדרך, שאין להם מה לתת, שהם לא יודעים, באדם שנכנס לחדר. ואני זוכר משפט שהיא ציטטה את מיס גולדי, שהיא הייתה ידועה בלונדון של לפני שנות
גלית למדה אצלה בשנות ה-80, אני חושב, משהו כזה. היא הייתה סטארית כזאת. היא הייתה מאוד מאוד מעניינת, כן. והיא אמרה לה, teach them the little that you know. וזה דבר שאני לקחתי, ממש לקחתי אותו לגמרי. ולפעמים זה היה ברמה של, אוקיי, אני עכשיו נותן לכם איזה משהו, אני נותן לכם איזה, לא יודע, את המכשיר, מגיש לכם, וזה, ולאט לאט צברתי ביטחון והבנתי שיש לי מה לתת, והקצת הזה הפך להיות יותר ויותר, ופשוט לאט לאט הביטחון נבנה, וזה דבר שאני באמת חייב לה הרבה תודה על האפשרות בעצם, האפשרות לצמוח בתוך מקום, האפשרות לצמוח. משהו שגם אני תמיד ניסיתי להנחיל הלאה, לאנשים שלמדו אצלי. וזה התפתח לאט לאט, סיימתי את זה, צברתי ביטחון, התחלתי בשלב מסוים, גם כן מסלול 3 שנים פלוס שנה של כמו סטאז' כזה, וזהו, והגיע שלב שנכנס בן אדם לחדר, והוא עומד מולי, אני עומד מולו, ואוקיי, באתי לשיעור אלכסנדר. ולמעשה כבר הייתי על המסלול. ומאז, אני חושב שהמסלול הזה המשיך להתפתח, ומאוד מאוד מעניין. זה עבודה מדהימה, אני באמת מאחל להרבה אנשים עבודה כזו, ועיסוק כזה. כן, זה עיסוק, יש בו פן אינסופי כזה, הרי כל פעם מגיע לך מישהו אחר, עם משהו אחר, אז כן. יש את הדברים הקבועים בשיטה לצורך העניין, אבל גם הם לא בדיוק קבועים, אחת הכיוונים זה לא דבר קבוע, כן. שזה חידוש גדול בתוך זה גם מתחבר לי לנקודה, אמרת שמצד אחד הגעת מתוך עולם חדרי הכושר, ושאנשים באו אליך עם כל מיני דברים שאמרת, אני לא יודע מה לעשות איתם. אני לא יודע. ומצד שני, בבית הספר לימדו אותך שתיתן את מה שאתה כן יודע. זאת אומרת, מצד אחד אל תהיה בחוסר, מצד שני, מה שאתה כן יודע, זה לא שאתה לא יודע כלום. יש משהו שאתה כן, תתחיל איתו. אז יש פה איזשהו שילוב של שני דברים מאוד מאוד חשובים. איזושהי אמת מסוימת. כשאתה לא יודע, אתה לא יודע. אז אל תתחיל עם כיוונים שהם על ריק. ומצד שני, יש גם, תחפש, יש מה שאתה יודע. יש דברים שהם ברורים שאתה יודע, תיתן אותם. והצמיחה היא צמיחה אמיתית מתוך הדבר הזה. ואז כל מה שאתה בונה, הוא על משהו, הוא יושב על משהו אמיתי. וזה גם באמת, נראה לי איזשהו תהליך שקורה בכל מפגש עכשיו עם תלמיד חדש או עם תלמיד ותיק. יש בו את האלמנטים האלה. לגמרי. שאני בעצם לא יודע, אני לא יודע שום דבר. לגמרי. אז רגע, אז בואו נפגוש את הדבר הזה. מבחינתי זה תהליך יצירתי. תהליך יצירה. ואני רואה את עצמי קודם כל בתור יוצר. וזה לא משנה באיזה סיטואציה של החיים, זה לא משנה אם אני עכשיו מבשל, או אם עכשיו אני מעביר שיעור, או אם עכשיו זה לא משנה מה הקונטקסט. וזה מה שאתה מתאר בעיניי. זה תהליך של יצירה, אתה בא דף חלק, ונוצר מפגש עם מישהו, הוא אומר לך משהו, אתה רואה משהו, אתה סופג אותו, זה מין פינג פונג כזה, זה מין משחק אינטראקציה כזה, שהוא מתפתח להיות משהו כעבור 20 דקות, 30 דקות, 40 דקות, פתאום אתה רואה שהוא צריך פשוט לעבוד ברגישות. כן. וליצור. ככה לא כולם כאלה, לא כולם כאלה, אין לי ספק, אבל זה הדרייב שלי, תמיד היה הדרייב שלי. כן, זה כנראה גם מה שמביא אותך לחדשנות מסוימת. הערוץ יוטיוב שלך, הסרטונים שאתה עושה, הסברים, הדברים האלה. אני זוכר כשלראשונה פגשתי את זה, אמרתי, מי זה? מי זה יואב? איפה הוא למד? כי זה היה ממש יחסית מזמן, ואני עוד הייתי בקונספט מסוים, למדתי במקום מסוים, למדתי אצל מאיר עמית. אז
אז הוא היה לו קונספט שאומר, אלכסנדר זה אלכסנדר, זה אלכסנדר, וזהו, וגם היה עניין כזה שלא מלמדים את זה ברשת. חייב את המגע ידיים. עכשיו, אני מקבל חלק מהקונספט הזה, בוודאי, הרי יש משהו שעובר בידיים שהוא לא יעבור עכשיו במחשב. אין ספק. אני בטוח שבדיוק, שגם אתה מסכים איתי. אין ספק. מצד שני, יש דברים שכן יכולים לעבור. נכון? אלכסנדר כתב ספרים. נכון? הוא לא רק הניח ידיים. נכון. זאת אומרת, הוא בעצמו הבין שיש מסרים שאפשר להעביר אותם גם בלי הידיים. גם הוא, בספרים שלו, מזמין אנשים לעשות עבודה עם הידיים. אני חושב שגם כל הפודקאסט הזה, יוצא לנו להזכיר שבסוף צריך לעבוד. בסוף צריך, כאילו, כל הרעיונות האלה הם רעיונות יפים. הם יכולים גם להוביל אותנו, הם יכולים גם לחדש לנו, אבל צריך גם לעבוד. אז אנחנו גם מזמינים את האנשים לבוא לעבוד. אבל, אני אומר, אז הייתי קצת בקונספט הזה של רגע, מה הוא עושה, למה הוא בכלל עושה סרטונים כאלה ביוטיוב, ועכשיו איך לשבת, וצפיתי. וכמו שאני אומר עכשיו, באמת יש לזה תועלת, יש לזה תועלת גדולה. גם ראיתי תגובות של אנשים שכותבים לך, אז זה היה מרענן, זה היה חדש. אז איך הגעת לזה באמת? מתוך היצירתיות הזאת, או שראית לאיזה צורך? משהו צמח בתוכי, אני לא יודע בדיוק להגיד מה זה הדבר הזה. אבל לי תמיד היה חשוב לא להתקבע, ותמיד להטיל ספק. תמיד. והאמירה כזו בסגנון של, סתם לדוגמה, אלכסנדר זה אלכסנדר, מי אמר? כן. ואולי לא. תמיד היה חשוב לי להגיד, להסתכל גם על האפשרות האחרת. ולחשוב על הבנתי בשלב מסוים שמעט מאוד אנשים מגיעים לשתי הידיים שלנו. מעט מאוד אנשים. בימי חיינו. כמה אנשים אנחנו יכולים לעבוד איתם. ואני לא יודע למה, אבל אולי כחלק מתהליך היצירה, כבר אז, כשלמדתי עוד להיות מורה, התחלתי לכתוב על זה. והיה לי את הצורך לכתוב, ואני אוהב לכתוב, חלק ממה שאני אוהב לעשות. וראיתי שאנשים סופגים משהו. זה נכון שידיים זה כאילו הדבר האמיתי, אבל מה שהוא עובר, כשאתה מסתכל בעיניים של מישהו שהוא ביוטיוב, הוא במסך, או שאתה קורא משהו, שאתה קורא ספר, האנרגיה של הבן אדם, משהו עובר אליך. וזה משהו שהיום בעידן שלנו, של האינטרנט, הוא כל כך משמעותי, ויש לו כל כך הרבה השפעה ויכולת להשפיע על אנשים, שלא יכולתי ועודני לא יכול להתעלם מזה, ולהגיד, אוקיי, אני רק בין 4 קירות האלה, ומי שנכנס נכנס, ואני במערה שלי, וזהו, ואני לא... לא. זה לא מקובל עליי, זה לא... עליי אישית זה לא מקובל. זה לא הגיוני בעיניי, וזה לא מה שאני רוצה לעשות. אני כן רוצה להגיע ליותר אנשים, יש לי צורך כזה. והבסיס של זה נמצא, אני חושב אולי בגילוי, ואני לא הגעתי לאלכסנדר עם בעיה. לא הייתה לי בעיה. לא היה לי כאב. היה לי כאב נפשי. כאב נפשי במובן של צורך. צורך להכיר, לדעת. זה לא בדיוק כאב, אבל זה סוג של תשוקה או רצון לפרוץ דרך. וכשגיליתי את זה, זה היה מבחינתי משהו כל כך משמעותי, החיבור לגוף, ועד היום, שאני חושב שזה כוח מניע בשבילי, שנכנס אליי בן אדם, ואני... איך יכול להיות שאתה לא רוצה להתחבר על הגוף שלך? הערך של הגוף בעיניי ושל התקשורת עם הגוף הוא כל כך גבוה, שזה איפשהו לא מקובל עליי שאנשים לא רוצים לעשות את זה. למדתי להתמתן עם השנים, הייתי יותר קיצוני בהתחלה, אבל זה הכוח המניע, שהדבר הזה הוא כל כך נפלא, ויש פה כל כך הרבה אפשרויות תמונות בתוכו, שחייבים להוציא את זה לעולם. ופה זה מתחיל להתכתב עם אלכסנדר, ועם שיטת אלכסנדר, או יותר נכון, עם ההרגל. יש בתוך השיטה
לאנשים שעובדים בשיטה הזו יש הרגלים משל עצמם, הרגלי התנהגות, הרגלי השיטה, אם תקרא לזה ככה. כן. תפיסות עולם, הרגלי חשיבה. לגבי השיטה עצמה, אלו גם כן הרגלים, הרגלי מחשבה, קונספציות. ומבחינתי המטרה היא להגיע לציבור רחב ולעזור לאנשים עם הקשר עם הגוף שלהם, לתת להם שפה שהם יכולים לדבר עם הגוף. ופה יש גם כן הרגלים, ואני שואל את השאלה, איך אנחנו עושים את זה? אז זה שאנחנו בוחרים לעשות את זה מבחינתי, זה ברור. אנחנו פה, פודקאסט, לא משנה באיזה דרך, זה ברור. השאלה איך. זאת השאלה המעניינת. איך מעבירים את זה? איך מעבירים את זה? אז אני למדתי המון דברים, גם חוץ מאלכסנדר, והמון כלים בארסנל. מה אנחנו רוצים? כאילו, מה אנחנו רוצים בשביל אנשים? אנשים רוצים אופטימיות, רוצים להיות בריאים יותר, רוצים שיהיה להם טוב יותר. ואנחנו מאמינים, תקן אותי אם אני טועה, אנחנו מאמינים שהחיבור עם הגוף והקשר עם הגוף הוא יכולת מאוד גבוהה שאנחנו ממצים חלק מאוד קטן ממנה. ויכולת שאנחנו, אנשים שלמדו אלכסנדר, יש לנו, לא יודע, 10% יותר מאנשים אחרים שלא למדו את זה. ואנחנו רואים שזה טוב, וירא כי טוב, כאילו אז אנחנו רוצים לתת את זה לעוד אנשים. ואני מבחינתי רוצה לתת את זה בצורה הכי רחבה שאני יכול. ועשיתי את זה דרך לכתוב, דרך סרטוני יוטיוב. עשיתי את זה בצורה מאוד מפוזרת, יריתי לכל הכיוונים המון שנים, בהמון נושאים, בהמון דברים. היום אני יותר מתכנס לעבודה מסודרת. עבודה מסודרת מה? פרויקטים קטנים שזה גם להיות, זה קודם כל נובע מתוך, הכל נובע בעיניי, הכל נובע מתוך עצמנו. אתה רואה איפה אתה מתמודד עם משהו ואז אתה זה או... כן, אני רואה איך את הבעייתיות של האינטרנט שמפזרת אותנו כל כך חזק לכל הכיוונים, במיוחד רשתות חברתיות שהן סוג של שיעבוד, לפרסם עוד פוסט ועוד פוסט ועוד פוסט, ואתה לא יודע מה זה נותן, ואתה מרגיש שאתה זורק אבנים קטנות לים גדול. והייתי שם הרבה פעמים. והפסקתי, ולפני כמה חודשים פשוט אמרתי, אוקיי, אני הולך ליצור מין סדרה כזו של 14 יום לשיפור בעיות כאב ויציבה. לא אלכסנדר, שלא בהגדרה, כן, לא למסגר את זה. לא למסגר את זה. זהו, זה הכל. 14 יום לשיפור בעיות כאב ויציבה. ונתתי שם 5 דקות ביום לבן אדם לעשות את זה. זה תוכנית בעצם? זה שיעור אחד ביום, קטן, שהוא לוקח פיסה קטנה. אינטרנטי. אינטרנטי לגמרי, יש שם טקסט שכתבתי, הקלטתי אותו באודיו של 4-5 דקות שיעור, ותמונה שעשיתי ב-AI בדרך כלל, וזהו, זה שיעור. זה אמור לקחת לבן אדם 5 דקות לכל היותר, כל בוקר ב-6:50 אנשים מקבלים מייל. יש שם בתכלס 17 שיעורים ולא 14, אז זה 17 יום, זה קצת יותר מדי בעיניי. אבל עשו את זה כבר, נכון להיום, 180 איש, את הדבר הזה. וקיבלתי תגובות ממש טובות. וזה נובע, כל הדבר הזה, הוא, כאילו, אני חושב שזה איפשהו ככה עושה איזה אנקפסולציה, את התפיסה שלי להיום לגבי הפרסום של העבודה שלנו. שזה... נתתי המון, וכבר קלטתי שאנשים לא מסוגלים להקל. אני כותב עכשיו איזה פוסט באורך הגלות, שאני מתעמק שם וצולל וזה, וסרטונים של 40 דקות. והבנתי שזה קצת יותר מדי. וזה הכל חלק מהאומנות של אוי ואבוי, המילה הגסה, שיווק, כן?
שאני חושב שהיא מילה נהדרת והיא לא גסה בכלל, אבל הרבה אנשי טיפול ואנשי אלכסנדר לא יאהבו את המילה הזו. אבל אני חושב שזו מילה קריטית בשבילנו. 5 דקות ביום לקחת אלמנט אחד קטן בעידן שלנו, אני חושב שזה משהו שהוא גם יותר מדי, 5 דקות ביום במשך 17 יום ברצף. הם גם קולטים שם אולי 30% מהתכנים האלה, אבל מה שזה עושה, זה משאיר אותם בתוך עולם, בתוך מיינדסט מסוים. שזה מה שקורה לבן אדם שבא אליי פעם בשבוע למקום הזה. הוא נשאר, אני מקווה שפעם בשבוע מצליחה להשאיר אותו באיזה תפיסה מסוימת. זה מה שאני מנסה לעשות שם. אז יש שם אלמנטים של, שימו לב אם אתם עומדים על רגל אחת או על 2 רגליים. דברים כאלה בסיסיים, ממש. אתה נותן לו הנחיות גם ליום. כן, כן. בעיקר הנחיות ליום. זה בעיקר תודעה, עבודה תודעתית עם הגוף, ואני רוצה, אני מבין שמה שעושה את ההבדל בתוך העבודה הזו עם אנשים, זה שהם מצליחים להישאר בתוך תודעת מיינד בודי מסוימת. להישאר בתוך תודעה מסוימת, ושם אתה, אוקיי, מכניס עוד איזה אלמנט, ומכניס עוד איזה אלמנט, ומכניס עוד אלמנט, ולאט לאט הבן אדם, אתה מצליח לבנות שם משהו. זה מה שרציתי לעשות שם. אתה רואה את זה כחלק גם מעבודת השיווק, לפי מה שאני מבין. זאת אומרת, כשאתה אומר שיווק, אתה לא מתכוון איך אני דוחף לבן אדם עכשיו תכנים, אלא הכוונה שלך זה מה אני יכול לעשות בצורה כזאת, שהוא גם יקבל באמת. או שלא הבנתי אותך נכון. תראה, לגבי אנשים, איך אתה מגדיר את השיווק. אנשים אסירי תודה. התאמת התוכן נשמעת לי כחלק מה... כן. עכשיו, מה זה שיווק? כאילו, אנשים בתגובות שלהם לסדרה הזו, הם אסירי תודה. ומבחינתי זהו. זה התגובה שאני רוצה ליצור. אני רוצה שהם יקבלו. אם הם אומרים לי תודה, וקשה לקלוט תודה מבעד למסך. אתה לא יודע, אנשים לא מגיבים. וכשאנשים אומרים תודה, אני אומר אוקיי. וגם עשיתי בסוף משוב שהוא מפורט, כאילו אני שואל אותם בזה. עכשיו, אין שום בושה בלהתפרנס. אין שום בושה בלמכור את שירותיך. אני מתפרנס מזה, זה מה שאני עושה. אז בתוך סדרה כזו אתה אומר לבן אדם, אוקיי, מתוך מקום של כנות, מתוך מקום של, אם יש לך בעיה, אז השיעורים זה כאילו, זה המסלול השיקומי, זה הדבר. ומי שרוצה לוקח, ומי שרוצה, ומי שלא, לא. אין שום בושה בזה. זה פלטפורמה, האינטרנט היא פלטפורמה שיש לה כל כך הרבה אפשרויות בתוכה, שלא לנצל אותה בעיניי זה, למישהו שיש לו את הדרייב הזה, מי שאין את הדרייב, סבבה. כן. אבל לי שיש לי את הדרייב הזה, אני חייב לנצל אותה. וכן, דבר נוסף שחשוב לי ככה, כמורה לאלכסנדר, שאולי מורים לאלכסנדר שומעים אותו עכשיו, במדינתנו הקטנטונת להתפרנס מהעבודה הזו, זה לא הולך ברגל. אתה לוקח 250, 350 שקל לשעה, במקרה הטוב, אתה עושה שיעור. כמה אתה יכול ללמד ביום? כמה אנשים? זה לא עכשיו פלאפל, כאילו. כן. אין לך את המסות האלה. וזה לא פשוט להתפרנס מזה. הרבה אנשים, הרבה מורים, יש להם מקורות נוספים של פרנסה, ואז אתה אומר, רגע, אפשר לחיות מהדבר הזה. אני מאמין שכן. לגבי אנשים אחרים. לגבי עצמי, יש לי את האיזון בתוך החיים שלי, אבל אחד מהדברים שהבנתי, זה שהשיעור הוא מה זה הדובדבן שבקצפת. השיעור הפיזי שמישהו שמגיע אליך, תגיד תודה ותיתן לו כל מה שיש לך לתת לו, אבל זה, אם מסתכלים על זה שוב, בראייה כלל שיווקית, אוכלוסייתית, זה מה זה הדובדבן שבקצפת. כלומר, מגיע אליך איזה בן אדם אחד, שעבר המלצות וראה אותך והתחבר ורוצה וכואב לו וזה. אבל יש עוד 1,000 שלא מגיעים אליך.
לפחות 1,000. מבחינת הסטטיסטיקה של האתר שלי ושל היוטיוב ושל הפייסבוק, כל הדברים האלה, הגעתי עם השנים לעשרות אלפי אנשים. עשרות אלפי אנשים, ואף יותר, בתוך ישראל רק. כן. שראו אותי ונחשפו ברמה כזו או אחרת. כמה הגיעו לשיעורים? פחות מ10,000. עשרות, אולי מאות עם השנים, בסדר. אז שוב, שיווקית אני שנייה מדבר, אבל לא רק שיווקית, והשיווק צריך ללכת יד ביד עם המהות ועם התוכן של מה שאני נותן. זה בסך הכל מה זה? זה נתינה. נתינה מסודרת ומאורגנת ויעילה וטובה, שאנשים יוכלו לעכל אותה ולהפנים אותה ולהפיק ממנה את מה שצריך ואפשר להפיק מזה. ושיווקית, אתה אומר, אוקיי, איך אני יכול עכשיו, וזה גם שאלה ששאלתי אותם בסוף ה-14 יום האלה, האם הייתם מסכימים ורוצים להמשיך בתוכנית כזו, על בסיס יומי או כמה פעמים שבוע, ולשלם, כמו לנטפליקס, לשלם, לא יודע, מינוי. 50, 100 שקל לחודש. ואנשים אומרים כן. ואני באמת חושב שאנשים רוצים את זה, ואין להם כרגע בעיה או רצון או יכולת להתחיל לבוא ולשלם לך הון תועפות מבחינתם כל שיעור. כן. אז למה לא לעשות משהו כזה באמצע, שאנשים אומרים עליו תודה, והוא נותן להם הרבה. ומי אנחנו שנתווכח ונגיד להם, לא, זה לא אלכסנדר. מי אנחנו? מעניין מה שאתה אומר. אני חושב שבעצם אתה מרחיב את נקודת המבט. יכולה להיות לי נקודת מבט של התלמיד שמגיע אליי ואני מניח עליו ידיים. קלאסיקה. עכשיו, זה מבט אמיתי, זה מבט יסודי, הכל טוב ויפה. אתה אומר, אבל רגע, אני לא כופר במבט הזה, אבל יש פה מבט רחב. יש פה אין ספור אנשים שלא הגיעו לכאן. לא הגיעו. ואני אכפת לי גם מהם. אני רוצה גם לתת אכפת לי מהם ואכפת לי מעצמי גם. גם, נכון, כן. כן, אבל לצורך העניין אכפת לך מעצמך, אז כמו שאמרת, אני יכול אולי לבחור מקצוע אחר. למרות שגם יש אנשים שמתפרנסים משיטת אלכסנדר באופן מלא, זה פשוט מורכב יותר, כמו שאתה אומר. אבל אני חושב, עיקר העניין, אתה בא ואתה אומר, אתה יודע מה, נגיד את זה אחרת, מגיע אליי בן אדם. לפעמים מגיע אליי בן אדם סגור. הוא לא בקטע של לקבל את רוב מה שאני מציע לו. זה גם קורה, נכון? אז מה אני עושה? אז אני אומר לו, לא, זה או כמו שאני אומר לך, או כלום. או שאני עכשיו מניח עליך ידיים ואתה מקבל כיוונים או שלא. לא, אז אתה לפעמים גם מסביר לו במילים ולא במגע. גם בתוך המפגש הזה, אתה פועל מכל מיני רבדים שונים, ונותן את מה שבן אדם יכול לשמוע כרגע. ואני חושב שזה מה שאתה אומר בעצם. הציבור הכללי, בינתיים הוא לא נמצא פה בחדר הזה. זה מה שהוא יכול לשמוע כרגע, זה נותן לו. המון. אז למה לא? נותן לו המון. נותן לו המון. זה כיוון מעניין מאוד. טוב, פשוט מסתכל רגע על אחד הסרטונים הכי נצפים שלי, שמתעסק בלסובב את הצוואר. סובב את הראש. זה כל הסרטון, סובב את הראש. אני טוחן על זה שם, אני חופר על זה שם איזה 10 דקות, אבל סובב את הראש. וכל מה שאני מסביר להם שם, זה שכשהם מסובבים את הראש, במקום לעשות ככה, הם יכולים לתת כיוון. עכשיו, מה זה לתת כיוון? לא דיברתי את הסינית האלכסנדרית. כן. הסברתי בשפת אדם, שאתם יכולים להרים את הראש, וזה, לחשוב למעלה, ואז לסובב את הראש, ואתם תראו שיש לכם יותר טווח תנועה. כן. עכשיו, זה אלכסנדר, תקשיב. לגמרי. זה אלכסנדר, חביבי. ואנשים כותבים שם, וואלה, זה עובד, תודה, טה. היו שם קבוצה לא מבוטלת של אנשים, ויוטיוב רואה את זה. יוטיוב מגיש את הסרטון הזה להמון אנשים, לאלפי אנשים, הוא מגיש את הסרטון הזה, כי הוא רואה שאנשים צופים בזה. מי אני, באיזה חוצפה, אני יכול עכשיו להגיד, לא, זה לא אלכסנדר. כאילו, אתה מבין? כן. איפה הצניעות? שנייה. איזה יהירות זה להגיד, לא, זה לא אלכסנדר, אני לא אעשה את הדבר הזה. זה לא שפוי, בעיניי זה לא שפוי, בעיניי האישית. כן, כן. אז זה הדבר שראיתי תמיד. ואני חושב שאם אנחנו א' מצד אחד, מהצד של הלקוחות, בני אדם, תקרא לזה איך שתרצה, מטופלים, תלמידים, לא משנה. אנחנו יכולים לתת להם משהו כזה,
חוץ מהשיעורים הפרטיים שלנו. ואנחנו יכולים לקבל מזה גם, אז זה יכול לפתור לנו את בעיות הפרנסה שלנו. וזה יכול לפתור להם בעיות אחרות שלהם, ולעזור להם. ופה גם יש את ההבנה של לתת לאנשים מעט, אבל משהו שגם אתה ואני בתור צופים ביוטיוב, אנחנו יודעים שיש נגיד 1,000,000 אנשים שמגישים ביוטיוב סט של תרגילי זה וזה וזה, אבל יש אחד שאנחנו אוהבים לצפות. למה? למה אנחנו רואים אחד ולא רואים את האחרים? כי אנחנו מתחברים אליו. אנחנו מתחברים למשהו בו. לצורה שבה הוא מדבר, לאנרגיה שלו, לווייב שלו, לא יודע למה, מתחברים אליו למשהו. וזה דבר מאוד מאוד חשוב גם שזיהיתי עם השנים. שאנשים מתחברים לאנשים. שיטות זה משני. אנשים מתחברים לאנשים. וכשאנשים רואים אותי, והם אוהבים אותי, והם מרגישים שאני מקצועי, ואני נחמד, ואני עושה להם נעים, יש לזה ערך מאוד מאוד גדול. ושמה בתוך הסיטואציה הזו, הנה, עכשיו אני נותן לכם תוכן שאמור לעזור לכם, ונוצר בינינו קשר, ביני ובינם נוצר קשר, ונוצרת שם קהילה בעצם של אנשים. זה דבר מאוד מאוד חזק בתוך העולם שאנחנו חיים בו, העולם האינטרנטי המשוגע שאנחנו חיים בו. זה דבר מאוד מאוד חזק שכדאי להבין אותו. ויש לנו שמה בתור מורים לאלכסנדר, אנחנו קבוצה קטנה של אנשים שיש לה ידע מאוד מאוד משמעותי. ולפעמים זה היה נראה לי כאילו זה כמו נשק סודי. שלי הוא נראה טריוויאלי, אבל צא שנייה כן, צא שנייה מתוך עצמך, ותסתכל רחב, כן, כמו שבאלכסנדר מדברים. אומרים, בוא תסתכל רחב, תרפה רגע את שרירי העיניים שלך, ותסתכל רחב על העולם, ולא על האלכסנדר שלך. כן. ותבין שהעולם הוא כזה גדול, וכל כך הרבה אנשים זקוקים למה שיש לך לתת, אבל אתה צריך לדעת לדבר את השפה שלהם. אתה לא יכול להמשיך לדבר אלכסנדרית. כן. אתה צריך ללמוד לדבר את שפת האדם, ולדעת לעשות תרגום לשפה שהם מבינים, ועדיין לתת את מה שאתה יודע לתת, ואם מישהו מוכן לקבל את הנשק הסודי, והוא יבוא אליך לסטודיו, אהלן וסהלן. הרווחת עוד פרומיל קטן של אוכלוסייה שתבוא אליך. אבל אנחנו צריכים להבין את המקום שאנחנו נמצאים בו. אנחנו נמצאים במקום שיש לנו ידע מאוד מאוד חשוב, בגלל שאנחנו חנונים כאלה של גוף, וזה להתחבר לנו. ואנחנו צריכים לדעת לחלוק את זה ולשתף את זה עם העולם, בצורה הכי טובה שיש. ולאף אחד לא אכפת אם נקרא לזה אלכסנדר, או אם נקרא לזה דוד. כן. לאנשים לא יהיה אכפת. אני אגיד לך יותר מזה, לא רק העניין של האם זה אלכסנדר או לא, זה מניעה אחת של אנשים מסוימים, למה לא להפיץ את השיטה בדרכים שונות. אני חושב שאמרנו בצורה הכי ברורה כמה שזה לגמרי כן להפיץ את אלכסנדר, לחלוטין. דבר שני, אני חושב שיש גם, מה שנקרא, בלי להגיד שמות, אני מכיר איזשהו דיון שהיה בתוך השיטה של אולי כדאי לצמצם את כמות המורים שמוציאים לשוק. כי במילא קשה ולא לכולם יש מספיק עבודה, אז עכשיו תשים יותר מורים. וזאת היא תפיסה של, מבחינה כלכלית, כן? זו תפיסה של שמאל רדיקלי, קומוניסטי, סוציאליסטי. זו תפיסה שאין בה אלוהים, אין בה יש מאין. כאילו יש מספר אנשים, יש רק 10 אנשים שמסוגלים לבוא לשיטת אלכסנדר, ואנחנו נלחמים עליהם. אין את תפיסת השפע, את התפיסה הרוחבית הזאת, את האלוהים, את היש מאין, אדרבה. תוסיף, תעשה דברים כמו שאתה עושה, תעשה דברים כמו שאנחנו עושים פה, עוד אנשים נחשפים לשיטה, עוד אנשים שומעים, עוד אנשים יבואו גם אליך בסוף. זאת אומרת, אפילו אם אתה רק מסתכל על המקום המצומצם של אלכסנדר, גם את זה יחזק, שאנשים ידעו שיש דבר כזה, שאנשים יבואו, תחלוק את הדבר הזה, אתה מוציא עוד מורים, עוד אנשים שומעים את זה, עוד אנשים מגיעים, מספרים לעוד מישהו ולעוד מישהו ולעוד מישהו, זה כבר לא נהיה מה זה שיטת אלכסנדר. אז גם זה חלק מהעניין, אני חושב שלגמרי צריך לשנות תפיסה בהקשר הזה. 100%. מסכים איתך לגמרי. אחלה. אז רציתי גם לשאול אותך, אמרת שלמדת עוד הרבה דברים שונים.
אתה רוצה להגיד לי איזה מילה על זה? למדת דיקור סיני, ואתה בעצם, אתה גם עובד בזה, נכון? אתה... חלק מההכשרה שלי, אז אלכסנדר, נחשפתי קצת לצ'יקונג, דרך גלית גם כן, והתחלתי... זה מעניין, יש הרבה שמקשרים את הצ'יקונג ל... יש קשר מאוד מאוד מעניין, יש הרבה קווי דמיון. הגוף אותו גוף, בוא. כן. כאילו... אמורים להיות יותר קווי דמיון, אבל שם יש קצת יותר. אותו גוף. יש הבדלים, אבל הגוף אותו גוף. ואז הלכתי ללמוד בברושים, למדתי אצל נירה רבינוביץ', ומתוך ברושים פגשתי אישה יקרה אחרת, במסגרת הלימודים של הצ'יקונג, שמשכה את הסקרנות שלי לתוך העולם של הרפואה הסינית, ומפה לשם מצאתי את עצמי, טוב יאללה, אני אלמד רפואה סינית, וזה שיש לי 2 ילדים בבית, ואני כאילו... וואו. זה חתיכת לימודים הדבר הזה. זה 4 שנים שאצלי נמשכו ל5 שנים, כי הייתי למדתי הכל באוטו בפקקים מירושלים, כאילו הכל כזה לגמרי. טוב, סמסטר קיץ, יאללה, ברצף, העיקר לגמור עם זה. וזה עולם אחר, אבל עולם מרתק. ואחד מהדברים המעניינים שראיתי שם, זה ראיתי שהרבה זאת אומרת, אני באתי שוב עם האלכסנדריות שלי, אמרתי, רגע, זה עובדים עם הגוף, אז אמור להיות שם לאנשים קשר עם הגוף של עצמם, למטפלים. שום דבר. לא. זאת אומרת, אלכסנדר כל כך מיוחד, הלמידה הזאת היא כל כך מיוחדת. ואז נגיד הרפואה הסינית, היא, קוראים לזה traditional, כאילו רפואה סינית מסורתית. אבל אין שום דבר מסורתי בצורה שבה מלמדים רפואה סינית במערב. כן. ולעומת זאת, אלכסנדר זה למידה מסורתית אמיתית. כמו שאני למדתי ולימדתי לפחות, שאתה מגיע לבן אדם, כמה קומץ אנשים מגיעים לבן אדם, למורה, ויושבים אצלו פשוט שנים. אתה יודע, רואים את זה גם ביהדות. זה דבר שהוא למידה מסורתית. מעניין. אתה יושב אצל המאסטר. ואתה לומד, אתה סופג אותו, אתה סופג אותו גם את השיט שלו וגם את השטויות שלו, אתה סופג את הבן אדם, את העבודה, אתה סופג הכל. מעניין. וככה אני למדתי. וזה שנים, זה השקעה באמת. וזאת למידה מהותית, ככה אני למדתי אצל גלית, זאת למידה מהותית. אתה סופג שם את הדבר עצמו. לא מכניסים לך בראש ידע, מידע, בטבלאות. ואחד מהדברים שראיתי ברפואה הסינית, שבאמת לא, זה לא, אין מצב כזה, זה גם לא אפשרי. כן. זה לא אפשרי בשביל גוף כלכלי בימינו, זה לא אפשרי ללמד ככה. ואז הבנתי שלא, אתה מלמד אנשים לגבי צ'י ואיך לעבוד עם הצ'י, אבל הם לא יודעים איך לעבוד עם הצ'י של עצמם. ואני באתי מצ'יקונג, ובצ'יקונג הרעיון הוא לעבוד עם הצ'י של עצמך, לא משנה שגם את זה לא ממש הרבה אנשים יודעים, אבל אלכסנדר זה בדיוק זה ללמוד לדעת לעבוד עם הצ'י שלך, עם הגוף שלך, עם הכיוונים, whatever, תיקה זה. אתה יודע איך, אתה בא מתוך עצמך. וזה היה מאוד מאוד חסר לי בלימודים של הרפואה הסינית. עד היום אני מחפש את זה. וממשיך ללמוד כל הזמן. וסיימתי את הרפואה הסינית, היה דרך מדהימה, למדתי שם המון. יחד עם זאת, למדתי שם המון. זה בטח נתן לך איזשהו רוחב מאוד מעניין. מאוד מאוד מעניין. מימד נוסף. כן, כן, מאוד מעניין. אני מתכוון לעבודה בשיטת אלכסנדר. אני ישר רציתי לחבר, אבל זה לא חיבור כזה טריוויאלי. במקביל גם למדתי שיאצו במגע בירושלים 2 שזה גם כן עוד משהו. והדרכים האלה הסתיימו. היה שם דרך ארוכה והם הסתיימו, ויצאתי לשוק העבודה אחרי שנים של... סיימתי, השלמתי. וחזרתי לזה ככה עכשיו, גם אגב, זה גם אחת מהדרכים שלי להתפרנס. כלומר, זה מקצוע נוסף. פשוט יש המון, לא המון, אבל יש השקה בין התחומים. כי אם אתה חושב על תופעת הכאב לדוגמה, או תופעה של בעיות עצביות או דברים כאלה, זה לא הכל בעיות של, כאילו, מי אמר שאפשר לפתור הכל עם אלכסנדר?
כנראה שאי אפשר לפתור הכל עם אלכסנדר, ואנחנו לא המשיח החדש. כנראה שלא. אולי כן, אבל כנראה שלא. אני חושב ששיטת אלכסנדר היא מהווה איזושהי תשתית מאוד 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 עמוקה, שבסדר, יכול להיות שנצטרך ללכת ולעשות השלמות, כן? ללכת לרופא כמובן, ללכת כל מיני דברים. אבל גם כשאני הולך לרופא, אני קראתי איזושהי רצועה ועשיתי פיזיותרפיה, לא אמרתי לו, אני אלכסנדר, אני אנחה כיוונים. ידעתי שאני צריך לחזק פיזית את שרירי הברך. אבל כשעשיתי פיזיותרפיה, ידעתי לעשות אותה בצורה מאוד רגישה. מתי אני מותח שזה מתח כדי להרחיב ככה את התנועה של הרצועה, ומתי אני מותח שזה כבר לא טוב וכו'. והייתה לי החלמה מדהימה. וזה משהו שהפיזיותרפיסט שלך לא מכיר. אין לו מושג. הוא לא יודע... הוא יגיד לי פשוט לעשות את התרגילים ככה ולהרוס את כל מה שקורה שם לפעמים. לפעמים יעשה טוב. כן, טכנאי. אז לכן אני חושב ששיטת אלכסנדר, באמת, לכל דבר, גם לטיפול פסיכולוגי, וממש לכל מיני דברים. אתה הולך לפסיכולוג ואתה בכלל לא מרגיש מה קורה אצלך פה, העבודה לוקחת הרבה זמן. אתה מחובר לעצמך, בקיצור, אז כמעט לכל דבר זה תשתית. אני לא אומר שזאת התשתית היחידה. בן אדם יכול להתחבר לעצמו לא רק דרך אלכסנדר. אבל אלכסנדר הולך ומפגיש אותך עם החלק הפנימי שלך. כן. וזה חובה, וזה תשתית. אתה יכול למצוא את זה בדרכים אחרות, סבבה, אבל זאת היא תשתית. האם זה יחליף את כל שאר הדברים? גם לא. אבל באמת אני חושב שזו תשתית, שהיא לגמרי נדרשת, למי שאין לו אותה באופן טבעי או... בהחלט. ובעולם הסיני יש מונח שנקרא ניי גונג ווואי גונג. ניי גונג זה מיומנות. מיומנות. ניי ויי כאילו כן ולא? יכולת, לא. ניי זה פנימי, ווואי גונג, אל תתפסו אותי במילה על הסינית שלי, אבל זה מה שאני יודע. זה בעצם חיצוני, כלומר יש מיומנות פנימית ומיומנות חיצונית. הסינים היו חכמים בשביל להבין שיש מיומנות פנימית ומיומנות חיצונית. עכשיו, זה לא באמת, הרי, אין באמת את זה ואת זה. זה הכל אחד. אבל לשם הלמידה, הם עשו הפרדה ואמרו, אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור למיומנויות פנימיות, ועכשיו מיומנויות פנימיות זה מה שנקרא צ'יגונג, ובטאי-צ'י יש את זה. ובאלכסנדר זה בדיוק זה. זה המיומנות הפנימית שלי. אגב, ברפואה הסינית יש שלושה ערוצים, מרכזיים, שאחד עובר במרכז הגוף, ממש מרכז הגוף, ויש אחד שעובר בפרונט, ואחד שעובר באחורה, והם יוצרים כמו מין ספירלה כזו, מסלול שאפשר, לפעמים קוראים לו גם המעגל המיקרוקוסמי. לא משנה כרגע, אבל זה מה שאנחנו עובדים עליו באלכסנדר. אנחנו עובדים על המקום הזה, זה המקום המרכזי שאנחנו עובדים עליו. ואצלי זה עשה לי כזה, וואלה. עכשיו זה נקודות השקה קטנות שאני מוצא, זה מעניין. הידע הסיני, בניגוד לידע המערבי, הוא ידע של אנשים שחיו 5,000 שנה באותו מקום, והיה להם את היכולת להעביר מסורת מאב לבן. יש להם גם וייב של התכנסות, של שימור. שימור בתוך המשפחה. ושל חוסר התחדשות. זאת אומרת, יש לזה צדדים שליליים, יש לזה צדדים מאוד חיוביים. של נוקשות, כן. שאין מה להתחדש. אתה רק תגלה את הקיים. יש לך את הכוחות, ויש במערב משהו שרוצה תמיד לרדוף ולהשיג וכאלה. לזה יש תועלת, לזה יש תועלת. כן, והכל... אבל בהקשר של מה שאתה אומר, יש פה תועלת מאוד מאוד גדולה, שאני נשאר עם מה שיש. ואז אני מתחיל לחוש באמת את הקולות הפנימיים, את התנועות הפנימיות, את כל, איך זה נקרא, מרידיאן וכל מקום. כן. זה באמת תרבות שפיתחה את הדבר הזה. כן, כן. אני מאוד רציתי לבוא לדברים מתוך המקום האלכסנדרי וללמוד את הרפואה הסינית מתוך המקום הזה, אבל ראיתי שמלמדים אותי דרך הראש, מלא חומר, ולא מלמדים אותי דרך הגוף. לא מלמדים אותי בשלם, מלמדים אותי שכלתנית את החומר. זה מה שנקרא הידע החיצוני שדיברת עליו? כן, לא. הקטע החיצוני הוא קטע גם מאוד חשוב, אבל לגבי הלמידה של הרפואה הסינית, ראיתי שאני לומד דרך השכל מלא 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 חומר, ואין לי שם חוויה מסורתית של עבודה בשלם, של הוויה. אין עבודה עם ההוויה כמעט בכלל. וזה היה מאוד מאוד חסר לי, ואין מה לעשות, כאילו, אז אוקיי, אני צריך למצוא את זה לבד. וזה מה שעושים, מסיימים ללמוד, וממשיכים בדרך, המון מסלולי הכשרה. ואחד מהדברים שזה כאילו, אם אני קופץ שנייה להיום, זה שלפני חודשיים
התחלתי לעבוד בהדסה, בבית חולים, במחלקת שיקום. וכמובן שלא נכנסתי לשם בתור אלכסנדר. נכנסתי לשם בתור מדקר. כי מדקר זה משהו מערכת הרפואה הקונבנציונלית יודעת להעריך ולקבל, ואולי מוכנה לפתוח איזה חריץ, שתבוא תיכנס, ניתן לך קצת כסף וזה, ועם כל הפרגון, כן? אבל פותחים חריץ, זה עוד לא... כן. כאילו, נותנים לזה מקום של כבוד. אבל יאללה, אני נכנסתי בחריץ, מגניב. היה נראה לי מעניין לצאת ולעשות את זה, לצאת ואני יכול גם אחר כך לדבר על עוד משהו מעניין בהקשר הזה של חריצים שנפתחים, סדקים שנפתחים, ואיך זה קשור למסלולי הכנסה של בן אדם שאמור לגדל ילדים ולהחזיק אותו ולהחזיק עסק ולשלם על הסעות וחוגים. ונפתח שם החריץ ונכנסתי בתור מדקר, ואני עושה שם דיקור. אבל אני לא יכול לא לתת שם אלכסנדר, כאילו, וזה לא אלכסנדר, אין לי זמן, יש לי 45 דקות. זה לא 45 דקות עם בן אדם אחד אפילו. לא, עם בן אדם אחד. יש לי טיפול של 45 דקות, שזה מכובד, זה יפה. זה הרבה זמן, זה דיקור זה הרבה זמן, לא? תראה, בוא, זה בעניין שיקום, זה כולם שם פצועי מלחמה עם רסיסים ופציעות ירי ופוסט-טראומה. כמעט כולם, 80% מהאנשים שם זה. זה מילואימניקים וסדירים עם גוף מפורק ברמה כזו או אחרת. ושלא נדבר על הנפש. כאילו... ונכנס בן אדם לחדר. עכשיו, בתור מטפל, לא אלכסנדר, בתור מטפל ברפואה, בתור בן אדם. אני יצור רגיש, נכנס בן אדם לחדר, אני סופג, קולט מה שהחושים שלי קולטים, והם קולטים הרבה. ומתוך החישה הזו, עולים רעיונות. זה תהליך היצירה, כאילו משהו נכנס, משהו יוצא. ואם נכנס אליי בן אדם עכשיו כואב לו הגב כי הוא נפצע ברגל לפציעה קשה, וכואב לו הגב התחתון כי הוא לא יכול לשרוך את הנעליים שלו, כי הוא לא יכול לקפל את הרגל, אז כואב לו הגב. איך אני יכול לא לתת לו אלכסנדר בסיטואציה הזו? אבל אין לי זמן. יש לי 5 דקות. אולי בסוף הדיקור אני מצליח להשחיל שם איזה משהו במסדרון. זה הסיטואציה. אז אני עושה את זה. וזה גם לא אלכסנדר. כי אין לי זה, אתה נותן מה שאתה יכול לתת, כאילו אין, מה שיעזור לבן אדם זה מה שחשוב, ולאף אחד לא אכפת איך קוראים לזה. מבחינת הבן אדם, מה קוראים לזה, אם בן אדם הולך עם הליכון, והוא כל הזמן כפוף ככה, ואני אומר לו, אוקיי, למעלה, ושיקרא לזה, אני זקוף, שיקרא לזה, לא אכפת לי. כן. אבל 2 דקות האלה של לתת את הדבר הקטן הזה, זה מבחינתי היצירתיות של לתרגם לתוך העולם האמיתי. וזה הרבה יותר העולם האמיתי מאשר מי שמגיע אלינו בפרטי, הבית חולים. הבית חולים זה הרבה יותר העולם האמיתי. זהו, אתה יודע, זה מעניין כי דיברת על לימוד מסורתי. שזה מה שעושים באלכסנדר, וזה מה שעשו בעבר ברפואה הסינית, ושהיום זה לא קורה. נכון. מצד שני, גם הכרת בזה שמערכת כלכלית, רצינית, מדינתית עכשיו, לא יכולה להרשות לעצמם שכל אחד ילך למאסטר, מתחיל לתת מכות בדלי של המים וכל הסיפורים. נכון? זה לא הכיוון. לא. עובדים ממה שיש. עכשיו, זה בסדר לבוא ולהגיד, אני עדיין מוקיר את מרכז העבודה, והכשרת מורים, אני אתעקש שהיא תמיד תהיה כזאת וכו' וכו'. כן. אבל אתה באמת מזהה צורך ואיתו אתה עובד. כמו שאמרתי, גם כשמגיע אליי תלמיד, לא כולם מוכנים בכלל לשיעור רגיל. היו לי אנשים שהגיעו ובכלל אמרו לי, לא, אני לא רוצה לשכב, אני רוצה לדבר על משהו עכשיו. אז אני יכול להגיד לו, תשמע, זה לא אלכסנדר, ואני גם מכיר סיפורים כאלה מכל מיני מורים. תשמע, זה לא אלכסנדר, אני לא הולך לדבר איתך. או אני הולך לדבר איתך על הדרך. אתה לא רוצה, אתה יכול ללכת. אתה יכול. כן. אבל אז הוא קם והולך. כן, וגם בשביל מה? בשביל מה? אתה לא יכול לדבר איתו? דבר איתו. לא אומר עכשיו תדבר איתו על בעיות הסכיזופרניות שלו ועניינים כאלה, אם אתה
לא מוכשר לעניין. אבל כן, דבר איתו. ותכוון. ותזכיר לו איך הוא זה, ותבחין דברים, ולאט לאט תגיע איתו לשם. מה הסיפור הגדול? לדעתי זה באמת חובה. זה באמת חובה. אז אתה אומר ששם אתה בתוך כל הבלגן הזה, בטח כל תחושת התופת שעוד ממשיכה מהאירועים הזה. כן. אז זה מתחבר לך בעצם לאותו כיוון של אני עכשיו צריך, יש לי 5 דקות לעבוד עם הבן אדם הזה ואני צריך לתת לו משהו. כן. ומה באמת נותנים ב5 דקות? כי זה דורש גם, אני חושב, איזשהו באמת יצירתיות ומיומנויות. מאוד מאוד פשוט. חייל שעבר פציעה בירך, לא זוכר, רסיסים, ירי, לא משנה מה, פיצוצים, עניינים. ויש להם צלקות ובלוק עצבי, וכאילו דברים שאני לא שמעתי עליהם בחיים שלי, כאילו בתור זה, ופתאום אני נחשף אליהם. ניתוחים שמזיזים להם את העצמה, דברים חבל על הזמן. והוא אומר לי, אני רוצה לחזור ליחידה, סדיר, כי הוא רוצה לחזור ליחידה, אני רץ. כאילו, כואב לי, אבל כואב לי. עכשיו, מערכת שלמה מחזיקה את הבן אדם, וזו מערכת מדהימה בשיקום. פסיכולוג ועובד סוציאלית, ופיזיותרפיסטים, וריפוי בעיסוק, ורופאים, כאילו מקיפים אותו, באמת מדהים. אבל הוא בזמן הפנוי שלו עכשיו רץ 3 פעמים בשבוע וכואב לו, ולך תדע, הוא יכול להיות שהוא מוריד את הכל לטמיון, כאילו עם הריצה הזאת, כי הוא רץ כבד ולא טוב. אמר, בוא נצא למסדרון, רוץ. וגם ככה הוא רץ בבית, אז might as well, אני אסתכל עליו עכשיו, אני לא יכול, ואני רואה מה שאני רואה. אז יאללה, בוא נרוץ במסדרון ונראה לו כאילו את הקטן הזה של אוקיי, יש טכניקה, אלכסנדר אפשר לקחת לריצה וזה מדהים. מדהים לקחת את זה לריצה. עשיתי את זה, אני עדיין עושה את זה ועשיתי את זה המון שנים. אז אתה מתחיל לתת לו את האלמנטים האלה ולא רק לפתוח לו את הראש שהוא לא אוטומט. וזה גם, זה ילד שלא יגיע אלינו. אין מצב שהוא יגיע אלינו. אבל אתה רק שנייה פותח לו, אתה זורע זרע, אתה פותח לו את הראש שנייה לאפשרות שכף הרגל שלו יכולה לנחות מתחת לגוף, והוא יכול להתרומם מעל, והוא יכול מה שנקרא להתקרקע דריכה וצמיחה, והוא לא צריך עכשיו לרוץ בצעדים כאלה גדולים, זה יכול להקטין את הצעד, והוא פתאום, ב5 דקות האלה, הוא מתחיל לחוות את עצמו כמשהו ורטיקלי שיש לו קצת כלילות. הוא חווה את הוורטיקליות שנייה. הוא אומר, וואלה, זה קפיצי יותר, זה, וואלה. הוא אומר לך, תודה והולך ולא חוזר, אני לא יודע אם אני אראה אותו בחיים שלי עוד פעם אחת. אבל משהו שם, הזרע שם נזרע. כן. או אישה חרדית, שכאילו גם, שעניינים בברך, וכאילו כואב לה כשהיא עולה מדרגות, אותו כנל. 2 דקות, אלמנט מסוים, שהרי תחנתי אותו עם אנשים כבר 1,000,000 פעם פה בפרטי. אני כבר מכיר את ההרגלים שלנו חוזרים על עצמם. אז אוקיי, שאתה עולה מדרגות, אתה עולה מדרגות, אז הרים את עצמך. אז אנשים להרים את עצמם ב2 דקות, ואני יודע שכשאתה רגיל להעביר שיעורים של 40 דקות או 30 דקות, אז לעשות משהו פתאום ב2 דקות נראה לך כאילו שאונסים אותך, אבל זה... עברתי דרך הדבר הזה, וכבר הבנתי לפעמים, א', שאני יכול לתת את זה ב2 דקות, וב', שאין לי ברירה אחרת. כן. הסכמתי ללכת לשם. אז הלכתי לשם, והיו עוד מלא דוגמאות כאלה, או אנשים שהולכים עם כל מיני קביים, ואין להם ברירה שם, או עם הליכונים, והם שוקעים לתוך ההליכון. כאילו, רגע, תרים את עצמך. אתה לא הליכון, חביבי. יש לך גב. אל תיפול לתוך ההליך. יש לך רגליים, אתה דורך, אתה עומד על הרגליים שלך, ויש לך גב, תהיה בזכות עצמך ותעזר בהליכון. אל תאבד את עצמך לתוך ההליכון. זה דברים שלוקח ככה 1-2 דקות. ואני מקווה שנקלטים. כן, לדעתי זה גם אפילו יכול בשלב הראשון להביא את הבן אדם וואלה, אני יכול לעשות דברים קצת אחרת, ובאמת כמו שאתה אומר, אולי קצת אחרי זמן, זה גם יכול להפגיש אותו עם איזשהו מקום שאומר, זה מה שהיה לי אגב, בחלק של ההתפתחות שלי בהתחלה. אמרתי, רגע, אני לא יודע מה אני עושה עם הגוף שלי.
אני קיבלתי איזה שיעור או 2 אצל נעמה, אמרתי, טוב, אני לא יודע מה היא רוצה ממני, לא יודע מה זה הסיפור הזה, ופשוט הלכתי. כן. ואחרי איזה שנה, או לא זוכר כמה, אני הולך, ואז אני... צריך איזו חוויה כזאת, שאני אומר, בוא, אני הולך בסדר, אני לא הולך בסדר, אני לא יודע איך, אני בכלל לא מודע לזה, אני לא מחובר לכל האירוע. ואמרתי, כאילו, בעצם חשתי את הפער הזה, וזה הרגיש לי כתובנה מאוד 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 עמוקה לגבי עצמי. שיש לי פה איזה מרחק שאסור שהוא יהיה, ואני חייב לגשר עליו. בינך לבין עצמך. כן, ואני כל כך התרשמתי מהתובנה הזאת. אמרתי, וואו, איזה תובנה עמוקה. איזה תובנה עמוקה, וזה. חבל על זה. לא, ואז אמרתי, רגע, אבל נראה לי שזו לא תובנה שלי. מה זאת אומרת? כאילו, בהתחלה התלהבתי קצת ניסיתי להבין מאיפה הגעתי לתובנה הזאת. יש לי הרבה מחשבות מעניינות, ולפעמים אני מתלהב ממחשבות מסוימות שיש לי. שם זה היה ממש עיקה בי הדבר הזה. אז שאלתי את עצמי, מאיפה זה הגיע? אז אני אומר, רגע, יש מצב שזה בכלל לא רעיון שלי. אז יצרתי קשר שוב עם נעמה, קבעתי את עוד שיעור. שיטה, יש שיטה. כן, סיפרתי לה, אמרתי, זה קשור למה שדיברנו? זה בדיוק מה שדיברנו פה. אז לפעמים זה יכול לקחת שנה גם. אבל חיברת בן אדם, וזה כשאני אמרתי, אני לא מבין מה היא רוצה ממני. לא כל כך. אז בוודאי בן אדם וואלה, יש משהו במה שיואב אמר לי. נכון, אני יכול לעשות דברים אחרת, זה באמת יכול... אני חושב שזה לב השיטה, זה לב העבודה, עזוב, זה לא השיטה, זה לב של הרבה שיטות. זה משהו שאני ככה חושב עליו כל השנים האלה. שוב, מה שנראה לי טריוויאלי, הקשר שלי עם עצמי, עם הגוף שלי, לעולם שלם הוא לא טריוויאלי בכלל. וזה הפער שחווית. חווית הבנת שאתה מנותק מעצמך. ואני חוכך בזה כל השנים האלה. למה העולם שלם מנותק מעצמו? למה הילדים שלנו לא לומדים בבית ספר מה זה מפרק הירך? למה? למה התרבות שלנו מתייחסת לגוף בצורה כזו? או אנחנו לא מתייחסת אליו, ומתייחסת אליו כמובן מאליו. מסתורי, ואני חושב שזה... אין לך רעיון? האמת שיש לי הרבה מחשבות על זה. יכול להיות כל מיני רעיונות, הם הסברים רציונליים, אבל מה שחשוב בעיניי זה להבין שזה אחת המטרות הכי מרכזיות, אם לא המרכזית ביותר שלנו. ויש פה, וגם אגב, לראות הרבה אנשים שיצא לי לראות ולעבוד איתם, שיש להם קושי מאוד מאוד גדול בלעשות את החיבור הזה. וכל מיני אלמנטים נגטיביים עולים להם מתוך זה, ותסכולים ותירוצים ועניינים, וזה רק לא להתחבר לעצמי ולקחת אחריות על עצמי. כן. יש פה אלמנט נפשי עמוק, איזה מין שבר, סדק, שבר בנפש של האדם המודרני, או האדם של העניין הזה של אני אדון לעצמי. וקטונתי. מה הכוונה? לא הבנתי פשוט. הקשר שלי עם עצמי. איפה השבר? השבר במפגש? ביכולת לעשות את הדבר הזה, בדרך לשם. בדרך להתחבר לעצמנו, ולהרים את עצמנו, ולא להצטרך שירימו אותנו, להרים את עצמנו. קטונתי. אני חושב שזה שאלות אלוהיות יותר, במובן הזה של... אני אבין את זה אולי עוד 10 שנים, אני לא יודע. אבל אני רואה את הפער. אני מתבונן על הפער הזה בהשתאות מאוד מאוד גדולה. אני רואה מה החיבור הזה עשה לי, איך הוא קידם אותי בחיים, איזה דרך הוא נתן לי. ואני מסתכל על אנשים שמגיעים אליי, או שלא מגיעים אליי, או בני משפחה, או חברים, ורואה שאין להם את זה. ומתבונן בהשתאות על התופעה. על התופעה האנושית הזאת של... ולא מעניין אותך להבין? ברור שמעניין אותי להבין. יש גם הרבה הסברים תיאורטיים, שבמיוחד, באלכסנדר אין הסברים. אלכסנדר הוא סתום, הוא לא אוהב להסביר דברים. אלכסנדר עושה את הלופים שלו בספרים שלו סביב עצמו עוד פעם ועוד פעם, בדרך משעשעת מאוד שאני מת עליה, אני מאוד אוהב לקרוא אותו. אני לא כל כך רואה את זה ככה. אוקיי.
יש לו תיאוריות כאלה רחבות, עניינים, הוא כן מנסה להבין למה זה השתלשל כמו שזה השתלשל. כן, כן. אבל עזוב את אלכסנדר, נו, תגיד לי מה אתה חושב. אני פשוט ראיתי בכתבים, בכל מיני כתבים סינים, ראיתי שיש הסברים לדברים האלה. אבל הם הסברים של, אוקיי, הערוץ הזה והזה סגור, או האיבר הזה והזה פגוע, או ככה וככה. למה? מהי התנועה הכללית? יש דברים שצריכים להישאר מסתורים, לא? אחרת מה מעניין בחיים שלנו? מסתורים תמיד יישאר. סקרנות, שיהיה מסקרן, שיהיה מלגלות. זאת שאלה קיומית מאוד מאוד. אני אוהב לנסות לענות על שאלות כאלה, כי אני חושב שזה גם עוזר לי בעבודה. אני אגיד לך מה אני חושב על העניין הזה. מן הסתם זה חלק קטן במבט, כן? אפילו יותר מבמבט. העניין הזה הוא עניין מורכב. אז אני נותן איזושהי נקודת מבט הקטנה שלי. בתוך העולם הזה, העולם המערבי, העולם המסיגני הזה, העולם הזה שיוצא החוצה, אל מולו אפשר להציב את העולם המזרחי. זה עולם של התכנסות פנימה, נגענו בזה גם מקודם. גם. לא רק, נכון, נכון. לא, ברור. זה כמו שאתה זכר ויש אישה נקבה, אז מה, אין לה תכונות שלך, אין לך תכונות נקביות? ברור שכן. יש גם גברים שהם יותר נשיים מנשים. הכל יכול להיות, אבל גם יש יסוד, יש עיקרון. העולם המערבי יש לו תנועה גברית, תנועה חיצונית, תנועה של החוצה, של עשייה, של כיבושים, של זה. והתנועה של העולם המזרחי, תנועה פנימית, תנועה מתכנסת, תנועה שיותר קשורה לעצמה. גם נשים יותר קשורות לגוף שלהם מאשר גברים. אני חושב שכשגבר יותר מדי זמן נמצא מחוץ לעצמו, הפערים נהיים כל כך גדולים, הוא לא יכול להתבונן על עצמו יותר. זה ממש לא מה שהוא חושב שנמצא שם. כן. ושם יש באמת שבר, ושם יש פחד גדול, ושם יש חוסר רצון לקחת אחריות על כל מה שקורה שם. זאת אומרת, יש שם איזה... אנחנו חיים בתרבות כזאת. כן. עכשיו גם המזרח כבר, המערב מה שנקרא, חדר אליו הכל ושינה אותו. הכל בכאוס אלוהי. כן, כן. אז זהו, אני לא יודע אם כאוס, כי אפשר לראות את זה, כמו זכר שבא אל הנקבה, שבא עכשיו למזרח, אמנם שם זה היה באונס ולא ברצון, אבל נכנס שם, כבש את מה שעשה, ואנחנו רואים איך התרבויות האלה השתנו מאוד, מתוקף הדבר הזה. אבל אני אומר, אבל אנחנו בוודאי חיים יותר בעולם המערבי. והעולם המערבי הוא עולם שכמו שאמרת, בבית ספר לא מלמדים אותנו מפרק הירך, ואפילו להפך, מלמדים אותנו מידע כזה, מאוד מאוד שכלי. וגם אומרים לנו, תשב עכשיו בכיסא, וזה לא מעניין שהגוף שלך רוצה עכשיו לרקוד או לשחק כדורגל. נכון. אתה כרגע יושב. אז גם מייצרים את המגמת פער הזאת. לגמרי, לגמרי, לגמרי. ובעצם בן אדם שמגיע, הוא צריך ללמוד מיומנויות, פשוט חדשות לגמרי. הוא בחיים שלו לא יתעסק עם הדבר הזה, לא יודע איך מחזיקים את זה בכלל. ולנו זה, כאילו, זה הגוף שלך. כן. אבל אני לא יודע מה לעשות איתו. כן. ואני לא רוצה לפתוח כל מיני דברים גם. זה מאוד מוזר. יש, מה שנקרא, יש מגירות שעדיין אני לא פותח. מאוד מאוד מוזר. מאוד מוזר. זה... תראה, הגוף לא בשימוש, אנחנו לא צריכים את הגוף בעידן הזה. לא צריכים אותו. הוא מייתר את עצמו. אנחנו רוב היום מושיבים אותו כזה, שב רגע פה, אני במחשב. כן, כן. ואל תפריע. מיותר. אני עובד הרבה בהייטק, אז כאילו אני רואה חברות הייטק וכל מיני אנשים שקונים כיסאות ב5,000 שקל, וכאילו הכיסא הזה, כל מטרתו זה להשפז אותך בכיסא, העיקר שאתה תוכל להמשיך לעבוד. כן. וזה כאילו להתבונן על מה שקרה. מה שקרה זה שהגוף יצא מכלל צורך, לא לגמרי. ביהירות שלנו אני חושב שאנחנו חושבים שזה ככה. וכן, ונוצר איזה נתק וניוון, נוצר ניוון. שאלכסנדר בחוכמתו הרבה ראה אותו כבר אז. וזה טוויסט מאוד מוזר, מה שקורה היום. לי אין בעיה להיות מוזר. אני מוזר בכיף, אני כאילו פסיכי, אצלי זה קומפלימנט במובן הזה. כמו שאמר מאיר אריאל, מה, נורמלי להיות נורמלי? כן, לגמרי. רגע, אז מה הטוויסט שאתה אומר שקורה עכשיו?
הגוף מגיב לאט, המוח מגיב מהר, ואנחנו שמים את המוח שלנו על ספידים מטורפים עם המסכים. אנחנו בעצם למעשה, אני חושב, שאם מסתכלים על כל זה מנקודת מבט נוירולוגית, מוחית, מיומנויות מסוימות של המוח שלנו דרך העבודה עם המסכים, אנחנו מאיצים אותם בטירוף, עומסים מאוד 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 גדולים, אבל כל החלק המוחי שאחראי על התקשורת על הגוף, מה שנקרא גם באנגלית proprioception, הוא כאילו וואו. כזה מין דרדלה. ונוצר חוסר איזון טוטלי, כאילו בתוך כל דבר יש אין ויאנג. בתוך המוח יש אין ויאנג, בגוף יש אין ויאנג. כאילו יש זכרי ונקבי, לא משנה איך תקרא לזה. ונוצר איזה קונטרסט מאוד מאוד משוגע, שמוביל אותנו לעשות פעילות גופנית, לדוגמה. לא היה צריך פעילות גופנית לפני 300 שנה. לא היה צריך. בסדר, היה גלדיאטורים, וזה היה כאילו בידור, אבל זה לא היה פעילות גופנית ברמה של היום-יום. אנשים לא היו יוצאים לרוץ. אני מתכוון שהייתה, כי הם היו פעילים יותר. בדיוק, פעילות גופנית. במובן של הספורט, של האקסרסייז, לא היה, כי הם חיו ככה. ואז היה נעלם, והמכונות השתלטו על חיינו. ואנחנו יצרנו אותם. חיית המתכת של מאיר אריאל. של דניאל. של חזון דניאל, בדיוק. ועכשיו אנחנו כאילו עושים על הספורט ועושים כזה, ואלכסנדר איפה שהוא בא, קצת כאילו מרגיש כמו איזה מקל בגלגלים של האנושות לפעמים, אלכסנדר, ומישהו שמנסה כאילו לעמוד מול הזרם. יכול להיות שזה כזה, ואני אסיים את חיי בזה, ואני אגיד, הייתי נאיבי. יכול להיות, יש מצב. אבל בעולם הפשוט שלי, שבו בן אדם נכנס לחדר ואני מראה לו את הגוף שלו, ושאלן, שלום, הנה הגוף שלך, אתה יכול לעשות איתו משהו יותר טוב, זה הפרספקטיבה שלי. והבן אדם הזה אומר לי תודה, ואני מרגיש טוב, אז סבבה, מי אני אני לא... ישראלים מאוד אוהבים להיות הכי חכמים בעולם. אני כאילו, במקום הזה אני אומר, עשיתי טוב, מרגיש טוב, תודה רבה, ממשיך הלאה. ועושה את שלי. בפרספקטיבה הכלל היסטורית, אני לא יודע להגיד לך מה תפקידנו פה. אבל ככה אני רואה את הדברים, בהסתכלות מאוד רחבה וכללית. ואם צריך לשלוף אלכסנדר, אז לשלוף אלכסנדר לתוך הסיטואציה. ואם כל מה שצריך זה להראות לבן אדם, אתה יכול לקפל את הברך שלך בזמן שאתה הולך, אז גם טוב, הכל טוב. כן. כאילו, בוא נסתכל על המציאות מנקודת מבט רחבה של, תסתכלו מה קורה בעולם, תסתכלו על הקשר של האנשים עם הגוף. תסתכלו מה התפקיד שלכם פה. למדתם אלכסנדר, מדהים. תשתמשו בזה בצורה, תפיצו את זה לעולם בצורה הכי הכי טובה ויעילה שאתם יכולים. זה מה שאני מנסה לעשות. זה מה שאני הייתי רוצה לראות מורים מאלכסנדר עושים. אני לא ראיתי הרבה מזה, לצערי. אני ראיתי הרבה מורים לאלכסנדר ואנשי אלכסנדר שמדברים שפה שהיא לא מובנת, וחבל לי שזה ככה. המילה כיוונים היא מילה לא מובנת, אנשים לא מבינים מה אתה רוצה מהם, כשאתה אומר כיוונים. כן. לא מבינים, זה סינית. תנסו לדבר, וזה אחד מהדברים הכי חשובים בשיווק, וחשוב לעשות חברות עם האלמנט הזה של השיווק, להבין שמה זה אומר. זה אומר שאתה צריך לחשוב על הבן אדם שנמצא מולך, ולדעת לשווק לו, לתת לו את מה שיש לך, כך שהוא ירצה לקחת, הוא יבין אותך. אבל פה גם נמצא העניין של היצירתיות, וזה בעיניי מאוד מאוד חשוב. כשאני לימדתי, והיה לי סשן אחד של הכשרת מורים שהעברתי 3 שנים, פעם אחת, מסלול אחד, מחזור אחד, אז בסוף הכנסתי אנשים, חברים, כל מיני אנשים שהגיעו, אמרתי, יאללה, בוא. כאילו, flip
flip it. בתרבות ההיפ-הופ, שהיא תרבות שאני מאוד מאוד אוהב, מאוד מחובר אליה, יש מושג שנקרא flip it. כאילו, בוא תגיד את זה בכל מיני דרכים, בוא תהיה יצירתי, בוא תצליח עכשיו לבטא את זה ככה, לשלוף את זה מפה, לשלוף את זה משם. המהות היא אותה מהות, אבל בוא תשלוף את זה, כי נכנס לך עכשיו הבן אדם הזה בן 86, והבן אדם הזה בן 14, והם בעולמות אחרים. איך אתה מדבר עם זה ואיך אתה מדבר עם זה? שניהם אתה עושה את אותו דבר? כיסא? לא רק ורבלית, כן. גם פיזית. נכון. בן אדם אחד יושב כל היום ורואה טלוויזיה, השני נוהג, השלישי הוא בכלל איזה מין יצור אנרגטי כזה שלא מסוגל לשבת. זהו, הילד הזה לא תמיד ייתן לך לעשות את בטח לא כמו המבוגר עכשיו שהיה ככה. אין מצב. אתה חייב לבוא אליו. אתה חייב, you got to flip it, כאילו. האמת היא שזה גם יוצר אצלך הבנה הרבה יותר טובה של על מה אתה עושה את הפליפ הזה. עם מה אני עובד בעצם, זה עוזר לי לברר את זה. נכון, ההבנה של המהות. כן. מה המהות של הדבר הזה? אז אתה אומר, יחד עם השמרנות, אתה לא מבטל אותה, אני רוצה לשמור על הדבר הזה. אני רוצה לשמור את היסוד הזה. אני לא אומר עכשיו תתחילו להתפזר, ואז זה באמת מה קשור לזה ושיטת אלכסנדר. לא, שמור על הדבר הזה. אפילו, אולי אני מוסיף, אולי גם אתה תתחבר לזה, אפילו תכוון לעבודה של מהבוקר עד הערב בסטודיו אלכסנדר שבאים אליך תלמידים. סבבה. אבל אל תצטמצם לתוך הדבר הזה. זאת אומרת, יחד עם זה שאתה שומר את הדבר הזה, תרחיב גם את כל המנעד שלך. וכמו שאמרתי מקודם, אני אחזור עוד פעם. גם כשמגיע אליי תלמיד, יש בו את כל האלמנטים האלה. יש בו את הצדדים שהוא יודע לדבר איתי, יש את הצדדים שהוא לא מבין אותי, יש את הצדדים הפופולריים שלו. לא כל הקשב שלו איתי. הקשב זה לא איזה דבר אחד. יש שם כל מיני דברים מאחורה וברקע. ואני צריך לדעת לדבר על כולם. כמו את כל הצדדים שלו, גם על כל הצדדים שבאינטרנט, זה אותו עיקרון. לגמרי. המהות היא פנימית. המהות היא לא צורה או תנועה או לקום או לשבת מכיסא. זה לא המהות של אלכסנדר, זה לא זה. כן, ודאי. אלה בסך הכל כלים. המהות היא פנימית, היא עקרונית פנימית. זאת אומרת, אל תפחד להעביר את מה שאתה עושה עם הקימה וישיבה, שזה כולם יסכימו שזה יכול להיות גם בפעילות אחרת. אל תפחד לעשות את זה גם בדברים שהם שונים לגמרי. בן אדם שעכשיו רץ מרתון, והוא כואבת לו הברך, אתה לא יכול לעשות איתו את אותו דבר של מישהו אחר, כאילו שכואב לו הגב או כואבת לו הברך, והוא יושב במולו, כאילו הוא רוצה לרוץ מרתון, אתה צריך להתייחס לזה, צריך כאילו לשחק את המשחק, לרקוד את הריקוד עם הבן אדם. ההבנה שהעבודה של אלכסנדר היא עבודה פנימית, במהות שלה, זה המהות, זה לב העניין. לב העניין זה מערכת היחסים בין הראש, הגב, גפיים, קרקע. זה כאילו אולי אחת המהויות המרכזיות בתוך העבודה הזו. הבן אדם צריך ויכול לעשות מה שהוא רוצה. אפשר לעשות את זה על מכשיר פילאטיס שיש לי פה בסטודיו. אפשר לעשות את זה בריצה. אפשר לעשות את זה בחדר כושר. טונות של אנשים לימדתי לגבי חדר כושר. לא בחדר כושר, ולגבי תרגילים. ברור. איך עושים את הפעולה הזאת מתוך המקום הפנימי של הצבא ראש גב? כן. ברור. חנוך לנער על פי דרכו. לגמרי. הייתי באיזה סדנת ויפאסנה, לפני איזה כמה זמן, ואני מתכונן לאיזו ישיבה כזאת, בערך כמו איך שאתה יושב עכשיו, לאורך זה, ופתאום ראיתי שאנשים הביאו איתם, יש אנשים, זה הסשן השני שלהם, הביאו איתם ספות, מהבית, ספות, אמרתי, מלא כיסא, שרפה, ספות. והיה לי איזה פרצוף כזה פנימי, כן? כי אתה גם לא מדבר וזה, בהתחלה. ואתה באת נטו, כאילו. אני הבאתי לי איזה שרפרף, כי ראיתי כשהם כתבו בזה שעוד יש אפשרות, ושמחתי על הדבר הזה, אמרתי, יאללה, אז אני מביא איזה שרפרפון, כדי בכל זאת, אני לא רגיל לזה, שלא ידעתי איך זה יהיה. אבל כשראיתי אנשים עם ספות, אמרתי, טוב, מה, מישהו נסחף פה. וכשסיימנו את הוויפאסנה הזאת, אז היו שם הרבה אנשים על ספות. הבנתי, וגם אחרי זה, מהשיח שהיה אחרי זה, קודם כל התהליכים המדהימים שהם עברו. פשוט עברו תהליכים מדהימים. הם לא חייבים לשבת ככה בשביל לעבור את התהליכים המדהימים, דבר ראשון. דבר שני, פתאום קולט. הם לא מסוגלים פיזית בכלל לשבת ככה, זה בכלל לא אופציה. לא. אז מה? אז לא תיתן להם להיות בוויפאסנה? תרחיק אותם מהדבר הזה? מה, הם הודים? בדיוק, הם לא הודים.
זהו, הם לא יודעים, הם לא יכולים לשבת ככה. לא יודעים. הם לא מסוגלים לזה. לא. אז יש אנשים שלא... גם מבוגרים וזה, כן, כאילו. כן, אנשים מבוגרים, גם עם בעיות גופניות, עם זה, על הספה הם לא יכלו לשבת, באמת, מן הסתם, כן, גם על הספה הם לא יכלו לשבת את כל הזמן הזה. אז מה? תיתן להם. אז כאילו הדבר הזה שעשיתי לפרצוף בהתחלה, זה כל כך יפה, כל כך יפה, תיתן את הדבר הזה. לגמרי. אז גם יש אנשים שלא יבואו, כמו שאתה אומר, לא יבואו. ויש אנשים שיבואו לקצת, ויש אנשים שיבואו... חנוך היה רפי דרכו, הוא בחדר כושר, תדבר איתו על חדר כושר. יפה, אשריך, זה באמת, זה דבר חשוב. זה דבר חשוב, לפתוח את ה... אני זוכר שכאילו, אמרנו קודם שיש עוד משהו, אז עולה לי עכשיו פשוט. יש אישה יקרה אחת שעובדת במועצה מקומית ליד איפה שאני גר, והיא אמרה לי, אולי תעשה שיעורי תנועה לוותיקים במועצה. ביישובים יש מועדון של ותיקים, בוא תעשה שיעורי תנועה. אני ישר בפנים בתוכי, התגובה האוטומטית שלי לדברים האלה זה עלה לי הסנוב, כאילו שבתוכים, כאילו... בהתחלה בכלל לא הייתי מסכים לדבר הזה, זה התעמלות. כן. כאילו... אבל זה היה מזמן. וגם בזכותה וגם בזכות זה שאני החלטתי שאני עכשיו יוצא מהדלת, עושה צעד החוצה. כי יש בעבודה הזאת משהו כל כך מסוגר, אתה כאילו בתוך איזו מערה סודית של האלכסנדר, ואנשים נכנסים אליך ומדבר איזו שפה שאף אחד לא מבין אותה חוץ ממך ומהבעלם שאיתך, שאולי הוא מבין. למה? וזה מפחיד לעשות את הצעד הזה החוצה. אמרתי לה, יאללה, אני בא. והתחלתי להעביר, ואני לא, בהתחלה באתי עם דפים ואמרתי, אני חשבתי קצת, תכננתי מה אני אעשה איתם, וזה שיעור תנועה, תעשה מה שאתה רוצה, שיעור תנועה. תקרא לזה תמלות, תנועה, whatever. והתחלתי, ומגיעים פה קבוצה של 20, בעיקר נשים כמובן, גיל 70, 80 כזה, והם באים, תעשה מה שאתה רוצה, תעשה, הם עושים. ואני גם ככה מתרגל נלהב מאוד של המון, אני מאוד אוהב תרגול פיזי. אני מתרגל כמעט מדי יום, יש לי את התרגולים שלי והדברים שאני עושה, הרבה כוח וגמישות, זה מאוד מעניין אותי, תנועתיות. וזהו, והתחלנו לעשות את הדבר הזה. ושוב, בהקשר האלכסנדרי, ועכשיו כבר אני עושה, אני חושב את היישוב השלישי שלי שם, היישוב האחרון שהייתי בו לפני כמה ימים, זה יישוב שבאמת אנשים שבחיים לא היו מגיעים אליי, מבחינת המקום התרבותי שהם מגיעים ממנו. מושבים כאלה של פעם, אנשים של פעם, אין מצב שהם הגיעו לזה, לא, זה עולמות אחרים. כן. זכיתי פשוט לקפוץ לעולם אחר שלא היה מגיע אליי. הייתה שם אישה בת 96, שיושבת על הכיסא, ואמרתי, יש מישהו שאלות, אז היא באה ושואלת שאלות, אמרתי, משהו זה כואב לי, זה... הלכתי, ישבתי לידה, אמרתי, אני בת 96. אישה יפה, כאילו יושבת לה בכיסא, לפעמים יושבת, קצת קמה וזה. וזה אולי דוגמה, אחת הדוגמאות היותר קיצוניות, לאיפה אפשר להכניס את התודעה הזאת. לא אומר אלכסנדר בכלל. את התודעה הזאת של קשר עם הגוף, ואני עובד איתם על יציבות, אז אני אומר להם, אוקיי, תעמדו על רגל אחת, אתם עכשיו, שאתם עומדים על רגל אחת, ואני עושה את זה גם בשיעורים, אם אתם סתם מרימים רגל אחת, אתם מרגישים שאתם מתנדנדים, אבל אם אתם שנייה דורכים למטה ומרימים למעלה, אתם מרגישים יותר יציבים ויותר כך, והם אומרים, כן, נכון, אתה צודק. גם זה אלכסנדר. ויש עוד מלא דוגמאות כאלה לדברים שאני עושה איתם, אין סוף. על איך ללכת, ועל זה שלהשתמש במפרקים, ולהשתמש בברך, ולעלות למעלה, ועוד כל מיני אלמנטים שזה אלכסנדר לגמרי, אבל זה לא שיעור אלכסנדר. כן. זה שיעור התעמלות באיזה מושב שכוח אל בקצה העולם. אבל באמת זה המעטפת, אבל באמת באמת. אתה עושה אלכסנדר. או חיבור לגוף, או whatever. לגמרי, לגמרי. שוב, חריץ. שוב, נכנסתי דרך איזה חריץ, וגם בחריץ הזה, וכשמעיזים ללכת, לא עם הפחד, אלא נגד הפחד, ואף על פי כן, ואתה יוצא מהדלת, ואתה מקבל בסוף תגובות של אנשים, התגובות ממלאות אותך. אתה רואה שעשית משהו טוב. כן.
וזה דבר שחזר על עצמו כל השנים, ולא משנה איפה הייתי. ולכן, כאילו, הדיון הזה, אלכסנדר, לא אלכסנדר, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים לעזור לבני אדם, לא להיות עכשיו אלוהים ולנסות להבין, זה יעשה ככה, וישראלים כאלה שמבינים הכל. לא, אתה תצניע לכת ותעשה מה שאתה יודע לעשות, כמה שיותר, וזהו, תיתן כמה שיש לך לתת. מה אתה פה בשביל עכשיו להגיד לא? אני חושב שבאמת החשש היה שאנשים לוקחים שיטה, במיוחד הדורות הקודמים נגיד, המורים הוותיקים יותר, או של הדור הקודם אפילו, שאצלם אז השיטה יחסית הייתה עוד חדשה. אני חושב שהיה חשש שזה יהפוך למשהו אחר, והיה רצון מאוד מאוד לשמר את המקור. וזה דבר נכון, זה באמת דבר נכון. ביחד עם זה, אם בן אדם אומר, אני יודע מה זה שיטת אלכסנדר, אני מכיר, אני אוחז את הבסיס, אני אוחז את המרכז, וממנו אני יוצא החוצה. שזה אגב גם העבודה שלנו באלכסנדר, נכון? לא סתם מרים את הרגל, אלא יש לי סנטר, ואז אני מרים את הרגל. אותו עיקרון, ליישם אותו גם לשם, אז הוא ירשה לעצמו לצאת באיזושהי תנועה חדשה, לצאת מההרגלים שלו, לצאת לדבר הזה, ולעשות אלכסנדר בכל תנועות החיים שלו. כן. הרי אלכסנדר זה לא רק לשבת ולקום מכיסא, זה בכל מיני תנועות, ולכן בהקשר שלנו זה גם לא רק שיעור, זה גם לא רק שיעור, מה שנקרא, כמו שאמרנו כזה, זה גם בשיעור התעמלות. אז אני חושב שזה באמת... לגמרי, לגמרי. ועוד לא התחלנו לדבר על הנפש, כאילו שזה אולי הדבר הסודי, שאנחנו לא מבינים אותו, אבל אין לי ספק שיש פה קשר מאוד מאוד גדול. קודם כל, החוויה האישית שלי, בתור בן אדם שחי את החיים, כאילו... אין לי הרבה ילדים, יש לי רק 2, אבל אתה יודע מה אומרים על ילדים, לא משנה אם יש לך 1, 2 או 10, your cup will be full, כאילו, אתה תהיה עכשיו בזה עם הילדים, ואתה תשב שם, וזה לא פשוט, וזה לא קל. והילדים מביאים את הבן אדם להרבה מצבי קצה. יום אחד אני יושב עם הילדים שלי בדרך לבאולינג במודיעין או משהו כזה, ואני כאילו... ובפנימיות שלי אני לא בטוב. אני לא בטוב, ואין לי כוח, ואין לי סבלנות, ותעזבו אותי, לא יודע. לא בטוב. ואז אחד מההרגלים שלי כאדם שנוהג הרבה ונהג הרבה, זה אחת מההזדמנויות הכי טובות לעבוד על הכיוונים ועל הגוף שלי, זה בנהיגה, בזמן נהיגה. כי אתה יושב שם ונוהג. יש לך אותך ואת הגוף שלך ואתה לא זז, אתה תקוע שם. אז אני יושב שם ואני פשוט מתרגל את האפ שלי, ופתאום אני מרגיש שכאילו יצאתי מתוך הביצה שהייתי בה, שהייתי שרוי בה, ואני מתבונן עליה ככה מלמעלה, ואומר וואלה, 2 דקות בערך שעשיתי את זה, ופתאום יצאתי מתוך הביצה והבנתי שכאילו הכיווניות הזו, היא עוזרת לנו לצאת מתוך המערבולת הפנימית שלנו, הנפשית. קרה לי הרבה פעמים, בהרבה הזדמנויות שונות. אני לא יכול להגיד שכאילו, הנה, ישר הבן אדם הגרידי אומר, הנה, הפתרון לכל בעיות הנפש נמצא. לא, לא. היו מלא פעמים שלא, אבל יש פה בלי ספק מפתח מאוד מאוד חשוב של זה שאני מרים את עצמי בפנים, וזה מתחבר לי גם הרבה מאוד עם האלמנט של המדיטציה ושל נשימה. וזה מה שאני אומר גם למטופלים הרבה פעמים בהדסה, שהם כולם, אתה יודע, לא כולם, אבל יש שם המון בעיות שינה ונפש, כאילו קשה. שהחיבור לקו המרכזי הזה, והעבודה עם הנשימה והכיוון למעלה, יש שם איזה מפתח, וגם בוויפאסנה, כאילו שאתה עשית, אני בטוח שזה, מדברים על אותו קו. יש שם משהו שמחזיר אותנו לקיום בסיסי מאוד של אני חי בגוף הזה, אני לא הצרות שלי, אני לא הכאוס שלי, אני בפשטות שלי נושם מכוון למעלה,
והכאוס והצרות והבלגן, אם אני אחזור חזרה שוב לקו הזה ולאפ הזה שלי, אז אני אצליח לפתח את המתבונן הזה מבחוץ, שיגיד, וואלה, אוקיי, הנה, חלף. השערה חלפה, כן. אני לא השערה שלי. זה אולי אחד הדברים נפשית הכי חשובים לקחת מהשיטה הזאת, מהעבודה הזאת, זה. אז יש באמת את הפן הזה שיכולה להיות בי שערה, ואני לא השערה, ואני יכול להיות מעל הדבר הזה. יש גם את הפן שאני בשערה, ואני יכול לשנות את התנועה, שהיא לא תהיה שערה. כמו שאני בקריסה, ואני יכול לשנות את זה שאני לא אהיה בקריסה. ולפעמים אני בקריסה רגשית. וכמו שאני תופס את עצמי פתאום שאני בקריסה גופנית, ואומר, רגע, תנחה כיוונים, תן כיוון למעלה, אני יכול לתפוס אותי בקריסה נפשית. מה אתה אומר לעצמך את הדברים האלה? והכל ככה והכל ככה. עכשיו תנחה כיוון, תנחה כיוון גופני. אחי, הכל בסדר. הכל עובר, אתה יכול להסתדר, זה לא כזה גדול כמו שאתה חושב, whatever. אבל תיתן גם כיוון שם, גם כיוון רגשי. אני אומר, יש את הדברים האלה, ויש עוד דבר, שנזכרתי בשאלי בויפאסנה. לא על ההתחלה אתה יושב ככה שעה. אבל בפעם הראשונה שהמנחה כזה אומר, טוב, עכשיו מנסים שעה לשבת בלי שום דבר. יושב ככה, וזה, טוב, זהו. השעה הזאת אני נותן אותה את כל כולי, וזה, כולי בסבבה, ככה כבר איזה 20 דקות, משהו כזה, זבוב, על האף. הכי מציק בעולם, הכי משגע שיש, כן? עכשיו, אני מרגיש אותו כאילו, אתה יודע, כל העולם על הפרצוף שלי. התחושתיות שלך עכשיו היא ככה, בשמיים. כן, וזה מזעזע אותי, כאילו, לא יודע, כמו איזה כוחות כאלה שמציקים לי שם. כן. ואז אני אומר, רגע, אני פוגש את הדבר הזה, אני פוגש את זה. כן. ואז זה הפך משיגעון כזה שיש לי על הפרצוף, ל6 רגליים קטנות. זה האירוע. זה זבוב על האף. זה 6 רגליים קטנות, הכי עדינות שיש בעולם. זה לא איזה רגל של חזיר בר, אחי, תרגע. יש לך כמה כאלה, הוא אף שנייה, הוא בא לפה, אתה מרגיש פה כמה רגליים קטנות וזה. זאת אומרת, לפעמים גם השערה היא לא שערה. היא כמה רגליים קטנות של זבוב, אתה... בדרך כלל, אני חושב שהיא לא שערה. רוב מכן. כן, ומה שעוזר לך באמת זה לקחת שנייה את הרגע הזה, להיות שנייה בשקט, ולפגוש. ועכשיו, מתוך הפגישה הזאת, עכשיו אני אנחה כיוונים. ונראה מה אני אעשה. אתה בן אדם נורמלי. כאילו, במובן הזה של, אני לא מכיר אותך עד כדי כך, אבל נורמלי כמובן, אני מתכוון במובן של, אני משווה אותך לאנשים שיש להם בעיות נפשיות קשות. לפעמים, העצימות של הקושי הנפשי, של הכאוס, הוא אפילו לא מאפשר לך להגיד, הכל בסדר. ודאי. לא, אני לא באתי להגיד כאילו... שכל הבעיות הנפשיות הן כמו איזה זבוב על האף. ממש לא. אני אומר שיש בעיות שהן כאלה. כן, כן, לגמרי. אני לגמרי איתך. אני פשוט כאילו יוצר איזה מין סוג של הפרדה לפי עצימות של בעיות נפשיות. נגיד, בשלב מסוים של כאוס, הכאוס כל כך חזק, לפעמים אין לך אפילו יכולת, וזה גם נורא חשוב להבין, שלא תמיד אלכסנדר עוזר לכולם. Okay. והכאוס כל כך חזק, שאין לך מה לעשות חוץ מלהיכנע. להיכנע לגמרי, וגם בתוך הכניעה הזו, עצם זה שאתה יודע שנכנעת, יש בזה מין הכיווניות. כי אני חושב עצם זה שיש בתוכך כל שהוא לא הכאוס, אפילו אם הוא אומר להיכנע ואין כיוונים ואין נעליים עכשיו, זה כבר כוח מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, העניין שמדברים עליו שם, של ההזדהות, של האם אתה הכאוס, או שיש משהו חוץ מהכאוס. ובתור אחד חווה קשיים בתקופות, כאילו דברים קשים, יש רגעים שבהם אתה אומר, אין לי אלא להיכנע. וכל מלחמה, כל עניין של אי קבלה ומלחמה, רק מגביר את הסבל שלי. עדיף להיכנע כבר, ויאללה, אני נסחף. ויש משהו מאוד מעניין בזה שמחר השמש זורחת. היא זורחת, לא יעזור.
ויש איזו מחזוריות, וכאילו הקטנות שלנו להבין שהכל חולף, וגם זה חולף. ויש בזה כוח מאוד מאוד גדול פשוט, ההבנה הזו שמצב רוח. כן. אתה יודע, רוח זה חולף, זה דבר שהוא חולף, ואני חושב על זה כאילו במובן של עבודה נגיד עם פוסט-טראומטי, אין לי את היכולת אפילו, אין לי את היכולת להרגיש מה שהם מרגישים, אני רק יודע שיש בתוכם קטסטרופה בתוכם, והמעט שאני יודע זה להגיד להם את הדברים האלה של לא להילחם, לא להילחם. וזה משהו שאמר לי פסיכולוג בן 86 שהגיע אליי לפני כמה שנים ואמר לי את זה, הוא אמר לי, אחרי 50 שנה של טיפול שטיפלתי באנשים, הוא בא אליי לשיעורי אלכסנדר. הוא אמר לי, אני הבנתי שיש קיבוץ ויש התרחבות, ושצריך לעבוד עם אנשים, לא עכשיו להגיד להם, בוא תשנה את המצב הפסיכולוגי שלך. נמצוא קצוות חוט קטנים, כמו נגיד עבודה עם הגוף, שזה בעצם איזה סוג של סימבוליקה, זה סוג של אנשים יודעים להקיש בין, אוקיי, אני עובד, וזה משהו מאוד חכם באלכסנדר, שאני חושב שהוא איזה מין סוג של מפתח בעבודה הזו, שאנחנו עובדים עם הגוף כסימבוליקה לעולם בחוץ, כסימבוליקה לנפש, כסימבוליקה לשאר הדברים, כסימבוליקה לחיים. אנחנו מלמדים בן אדם לקום מכיסא, לא בשביל שיודע לקום מכיסא, אלא בשביל שהוא ידע לא להגיב, והוא ידע להרים את עצמו, והוא ידע כל מיני דברים. אבל זה מה שהוא אמר לי, הוא אמר לי, תמצא קצה חוט כאילו של איפה ללמד את הבן אדם להתרחב. במקומות קטנים, פשוטים. כאילו שוב, the teach them the little that you know, במקום קטן, ולאט לאט להרחיב את זה. לאט לאט להרחיב את זה. איש חכם. איש חכם. אני מאחל לכל המורים באלכסנדר, אנשים כאלה, שמצד אחד הם בן אדם בן 86, שראה עולם ומלואו מצד אחד, ומצד שני יש לו את הצניעות ואת היכולת לבוא אליי וללמוד. לגמרי, בלי שום... זה מה שהופך את האנשים האלה לחכמים מלכתחילה. יש להם את היכולת שלהם להמשיך ללמוד. לגמרי. טוב, בנימה זו של להמשיך ללמוד, לסיום יש לך אולי טיפים נוספים למורה המתחיל או לתלמיד המתחיל? יכול להיות דברים פשוטים, קטנים. לא לפחד. אם אתה מפחד, זה בסדר. מה לעשות? לפעמים אתה מפחד. אבל לפחות לזהות את הפחד. כאילו זה אולי האלכסנדר בתוך הסיטואציה הזאת של בוא תזהה את הפחד. אני אומר לכל מורה שלמד 3 שנים, או 4 שנים, או לא משנה כמה, יש לך מלא מה לתת. יש לך מלא מה לתת. הבן אדם שנכנס עכשיו מהרחוב, ואתה, יש ביניכם פער מאוד מאוד גדול. וזה אומר שיש לך מלא מה לתת. וגם אם זה נראה לך מעט, ואתה לא יכול לחכות עכשיו את המורים שלך, אתה זה אתה. תמצאו את הדרך שלכם. תמצאו את הדרך שלכם בתוך הדבר הזה, ותזכרו שיש לכם מלא מה לתת. ואני מקווה שהשיחה הזאת תיתן לאנשים השראה לעשות את העבודה הזו בצורה הכי ורסטילית שאפשר, הכי יצירתית שאפשר, הכי גמישה שאפשר. וקודם כל, להבין את השיטה הזאת ברמה המהותית, את העבודה הזאת ברמה המהותית, ולצאת מתוך זה, לעזור לאנשים איפה שהם נמצאים. במקום שבו הם נמצאים, זה לא רק השיעורים הפרטיים. אפשר ללכת לחברות הייטק, אפשר ללכת לחדר כושר, אפשר ללכת למיליון מקומות ולתת. אף אחד לא אמר שזה צריך להיות עכשיו 45 דקות עם שרפרף מעץ. כן.
זה רק הרגל. הרגל טוב וחכם, אבל זה הרגל. כן. ואני מרגיש כאילו שכיסינו איזה פרגמנט קטן מתוך הדברים שאפשר לדבר עליהם. זה לגמרי חלק קטן מתוך מה שאפשר. נכון, וגם כמו שאמרנו, יש את הדיבור, ויש לו ערך גדול, ויש את העבודה, ויש את החיים, ויש את לפגוש את כל מה שדיברנו, כן. ולראות איך אני עובד עם זה. בסוף אנחנו מפתחים מיומנות. אתה כל פעם משתפר בה. בעצם באותו דבר. באותו דבר. כל פעם זה אותו דבר. כמו שאמרנו, זה אותו דבר. המסורתיות. אותו דבר. אותו דבר. כן. חוזר. כן. שוב ושוב. זה... יפה, אז באמת שנדע לעשות את זה בדרכים מתחדשות. לצאת מכל ההרגלים האלה. טוב, אני באמת מקווה שהשיחה הזאת תיתן ככה השראה לחדשנות ולפיתוח, שכבר קיימים בשיטה, צריך להגיד, אבל שיהיה ככה קריאת פתיחות. אני מקווה, אני מקווה. אני לא כך יודע מה עושים פה אנשים אחרים בתחום, אין לי מושג, באמת אני לא יודע, אבל אני מקווה מאוד גם ש... יאללה, do your thing. כן. תודה, יואב. שמחתי. תודה רבה.